שלום לכולכם, כאן שמואל רוזנר, ואתם ואתן עם הכיפות והשואל, מדף של ספרים ורעיונות לסקרנים ולסקרניות. כרגיל, תודה שהצטרפתם. תכף נדבר על מספרים, על משוואות, על חזקות, על סימטריה. תכף נדבר על מתמטיקה, אבל לפני כן אני רוצה לקרוא את זה. עם הגעתנו לפרברי וילנה עצרנו לחנות. המלחמה עוד נמשכה, אך הגרמנים כבר נסוגו מווילנה. הצבא האדום דחק את הגרמנים מערבה, והמחתרת הפולנית השתלטה על האזור ששוחרר. טנק של צבא רוסיה הגיח ברחוב. חיילים יצאו ממנו ופצחו בנגינת אקורדיון. הם שאלו אותנו, מי אתם, פרטיזנים? כן, השבנו. ליטאים? פולנים? יהודים, ענינו. מה? הגרמנים לא השמידו את כולכם? ממש חבל. זו הייתה קבלת הפנים שזכינו לה מהשלטון הסובייטי. זאת ועוד, חיילים רוסים נתנו לניוסה לשמור על שבוי גרמני פצוע. הוא התחנן על נפשו וביקש מים, בזמן שהלכה ניוסה להביא לו מים ירה החייל הרוסי בראשו. אכן, פרטנרים משובחים מצאנו לנו, וכך נכנסנו לווילנה תוך כדי ששכבנו בשוחות ובעמדות קרב במשך כמה ימים עד לתום הקרבות. חזרתי לווילנה עם הפרטיזנים ב-13 ביולי 1944, 10 חודשים לאחר שנמלטתי מהעיר דרך תעלות הביוב. שבתי אליה כפרטיזן לוחם האוחז בנשק, אך שמחה זו הייתה מהולה בעצב תהומי. וילנה, ירושלים דליטה, הייתה חרבה ובעיקר ריקה מיהודים. לא דרכי האחרונה, זה הספר שקראתי ממנו, סיפורו של איסר לובוצקי. זה הספר. איסר לובוצקי הוא אביו של האורח שלנו היום. עשאל לובוצקי שכתב את הספר הוא נכדו של איסר, ובנו של האורח שלנו היום. עשאל לובוצקי כתב גם ספר אחר על חוויותיו שלו, אחרי שנפצע קשה במלחמת לבנון השנייה. זה ספר שנקרא מן המדבר והלבנון. הספר של עשאל לובוצקי. היום נדבר עם אלכס לובוצקי, חתן פרס ישראל לחקר המתמטיקה, בן לשני הורים ניצולי שואה, חתן התנ"ך לנוער, דוקטור למתמטיקה בגיל די צעיר, מרצה באוניברסיטה העברית, פרופסור אורח לתקופות שונות בשלל אוניברסיטאות, סטנפורד, שיקגו, ייל, קולומביה, המכון הטכנולוגי של ציריך, המכון למחקר מתקדם של פרינסטון. היום הוא פרופסור מן המניין במחלקה למתמטיקה במכון ויצמן למדע. והוא היה גם חבר כנסת, אולי אתם זוכרים את השם מהימים ההם בכנסת. זה היה אירוע קצר שנים, אבל בעל משמעות גם מבחינתו. לובוצקי גורר אחריו עוד שורה ארוכה של תפקידים, ושורה ארוכה עוד יותר של פרסים, שלא נזכיר את כולם, והוא חבר האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. הוא בחר 3 ספרים כמסגרת לשיחה, את הספר שממנו קראנו, הספר על אביו שכתב בנו, ואת הספר המשפט האחרון של פרמה, ספר על חידה מתמטית גדולה, זה היה ספר די פופולרי, יכול להיות שנתקלתם בו, וגם את הספר סימטריה של מרקוס דוסוטוי, ספר שעוסק בתורה המתמטית שגם לובוצקי תרם לה רבות ועוסק ברבות, תורת החבורות. בדיוק כרגע, זה כבר מתוך סימטריה, בדיוק כרגע עזב אחד הסטודנטים את המשרד שלי. הוא עשה עבודה נהדרת ב3 השנים האחרונות והוא מתחיל לכתוב את הדוקטורט שלו. אבל ממש עכשיו הוא התוודע בפניי, הוא לא בטוח שהוא רוצה להיות מתמטיקאי. החדשות האלה גורמות לי להתפכח. הסטודנטים שלי הם כמו הילדים שלי, הם העתיד של המקצוע. מי יקרא את פרטי המאמרים שלי אם לא צאצאי המתמטיים? התחושה היא שהמקצוע הוא כל כך שבטי, עד כדי כך שמי שאומר שהוא רוצה לעזוב, הוא כמעט איום לכל מה שהשבט מייצג. אנטון, זה שם הסטודנט, עבד על נושא מאוד קרוב לבעיה הנוכחית שלי. אין ספק שאפשר להרגיש איך האשליות מתנפצות כשלא מצליחים למצוא את הדרך לפתרון הבעיה. בשנה שעברה עזב אחד הפוסט-דוקטורנטים שלי לאחר ניסיון למדוד את גובהו של ההר הזה יחד איתי. פעם אחת כבר הצלתי אותו מלעזוב, אבל לאחר שנאבק בבעיה שלנו וראה שהיא רק הולכת ומסתבכת, הוא חש כי זה לא בדיוק מה שהוא אמור לעשות.
מה שמטריד אותי, זה כותב דוסוטוי, מה שמטריד אותי הוא ששניהם פקפקו בחשיבותם של הדברים שאנחנו עושים. הם שאלו, בשביל מה צריך את כל זה? וחשבו שהם רואים את המלך עירום. אנטון הטיל ספק בכך שהבעיות שאנחנו עובדים עליהן הן באמת חשובות. הסברתי מדוע לדעתי השאלות האלה הן שאלות יסוד על גופים בסיסיים בטבע, אבל יכולתי לראות שהוא לא משתכנע. אני מרגיש שעליי להגן על קיומי. הזמנתי אותו להצטרף אליי לכנס בישראל בהמשך החודש, וקיוויתי שכאשר יראה את שאר השבט מתלהב ומתרגש מן הבעיות האלה, יקבל השראה מחודשת. זה יראה לו גם שאנשים מתעניינים במה שהוא מקדיש לו את זמנו. השבט בישראל, מי זה השבט? מי הם האנשים? זה האורח שלנו, אלכס לובוצקי. תכף נדבר על הספרים האלה שלכולם תמצאו לינק באתר שלנו, kipshu.com, זה האתר שלנו, ואת חלקם לפחות תוכלו למצוא גם באתר של עברית. סדרת העסקתים הכיפות והשועל נעשית בשיתוף עברית. אתר התוכן הספרותי הגדול בישראל, המציע לקרוא בכל דרך ספרים דיגיטליים, קוליים ומודפסים. עכשיו לשיחה עם לובוצקי. השיחה לא תהיה כאן, לא איפה שאני מקליט את הפתיחה. השיחה מתנהלת באוניברסיטה העברית, בבית האבן שבו יושבים מתמטיקאים וחושבים על בעיות שלא רק קשה לפתור, קשה גם להסביר. נדבר על תורת החבורות, על מספרים ראשוניים, על מצבו של המדע והחינוך, על מתמטיקאים, חברי כנסת, דור שני, פעילות ציבורית, תפילין, אטומים, פרמה, מסורה, שעונים, הדרך השלישית, בדידות, סקרנות. לובוצקי קצת הפתיע אותי, לא לגמרי, אבל קצת הפתיע אותי. הוא אמר שהוא לא קיפוד, הוא שואל. הסקיטו ושפטו בעצמכם, מיד אחרי האות. אלכס לובוצקי, שלום. בוא נתחיל מהכי קשה. תסביר לי מה זה תורת החבורות. תורת החבורות זה תחום כמו הרבה דברים במתמטיקה אפשר לראות אותו כנגזרת של תורת המספרים. אנחנו כולנו יודעים מילדות מה זה המספרים 1, 2, 3, והמספרים הללו אנחנו יודעים לחבר אותם, אנחנו יודעים גם לחסר אותם. יש להם איבר 0, הוא איבר שהוא ניטרלי, מחברים אותו, מחסרים אותו, שום דבר לא זז, כלומר יש לנו פעולה. והפעולה הזאת מקיימת כמה תכונות שלנו נראות כל כך טבעיות שאנחנו לא חושבים עליהן. למשל, ש-x ועוד y שווה ל-y ועוד x. כן. חבורה זה הכללה של הדבר הזה, זה אובייקט של עצמים, שאתה יכול, שיש ביניהם לבצע פעולה, בדרך כלל מעדיפים לפעולה הזאת לקרוא כפל בדווקא ולא חיבור, אבל באמת זה רק שם, אפשר לקרוא לאבטיח. כן. לפעולה. לא, גם מה זה כפל? כפל זה חיבור ועוד חיבור ועוד חיבור ועוד חיבור באיזה אופן. אבל כפל במערכת של המספרים, המספרים הרגילים, מערכת שיש בה גם חיבור וגם כפל, וזה פעולות שונות. אוקיי. אני רוצה לדבר על קבוצה שיש בה רק פעולה אחת. והפעולה הזאת היא דומה למה שדיברנו קודם, אבל היא בדרך כלל שונה ממנה בדבר נורא משמעותי, וזה ש-x כפול y לא בהכרח שווה ל-y כפול x. עכשיו זה נראה לך אולי דבר מוזר, אבל האמת שאנחנו מכירים אפילו בטבע שסביבנו פעולות כאלה. למשל, תיקח את אוסף הסיבובים האפשריים, כך כדור, תסתכל על אוסף הסיבובים האפשריים של הכדור. כן. תחשוב על זה לרגע, זה קצת קשה לדמיין, אבל אתה מסובב בזווית אחת, ואחר כך מסובב בזווית אחרת. זה לא אותו דבר כמו להתחיל באחרת. ואז באחת. ואחר כך באחת. אגב, בתורת הקוונטים, אני זוכר נכון, אחד הדברים המשונים שהתבררו זה שיש כל מיני פעולות שכשאתה מחזיר אותם לאחור הם כבר לא אותו דבר. כן, שם זה עוד אפילו יותר גרוע. כן. אצלנו בדרך כלל, בפעולות שאנחנו מדברים עליהן,
שאנחנו מחזירים אחורה זה כן אותו דבר. כן. אבל... אוקיי, נעזוב את הסמטה, כן. אז זהו, כלומר, זאת תורת החבורות? זה עולם מאוד מאוד עשיר. עכשיו, העולם הזה הוא נחקר כמו הרבה דברים במתמטיקה, זה התחיל בגלל שימושים. כלומר, אנשים בעצם עסקו בחבורות לפני שהם הגדירו את המושג האבסטרקטי של חבורה. ובגלל שהם עסקו בדברים האלה, אבל רק במאה, אני לא כזה מומחה גדול בהיסטוריה של המתמטיקה, אבל אני חושב שבמאה ה-19 התחילה הנטייה להיות מאוד מאוד פורמלי ולהגדיר הגדרות מאוד מאוד מדויקות של כל אובייקט מתמטי ושל האקסיומות שהוא מקיים וכו'. וכך בעצם התפתחו היסודות של תורת החבורות. עכשיו, בחבורות, אתה יכול לדבר על הרבה מאוד חברות בכל מיני הקשרים, והן אולי לפני כן אפילו, נגיד, הן מופיעות המון בעולם המעשי, בעולם של הפיזיקה, בעולם של הכימיה, למשל של הקריסטלוגרפיה, הבנת המבנה של גבישים, כן. עכשיו, את הגביש בדרך כלל אתה לא יכול לראות. אבל איך אתה מבין אותו? אתה מצלם אותו, אתה מעביר קרניים, אתה מצלם אותו מכל מיני זוויות, ואז אתה אומר לעצמך, רגע, יש לי כאן אובייקט שהוא סימטרי ביחס לכל מיני סיבובים בזוויות מסוימות, ועל ידי כך אתה מנסה ללמוד את המרחב שלו. שם אתה עושה כאילו, אתה מנסה לשחזר מהי חבורת הסימטריות שלו, ומתוך זה אתה מנסה ללמוד מה המבנה שלו, גם אם אתה לא רואה אותו בעיניים. כן, באחד הספרים שביקשת שנדבר עליהם, שזה סימטריה של מרקוס דה סוטוי, שעוסק בין השאר בנושא הזה, אז יש לו את הדוגמה היפה של פתית השלג, כן. המפלצתי. אז תראה, הספר של מרקוס, ספר מאוד חביב, מרקוס עצמו הוא איש מאוד חביב. אגב, המילה, הוא ספר חביב בעיני מתמטיקאים, בעיני קורא שאיננו מתמטיקאי, הוא ספר קשה, הוא ספר שבו את הפרקים התיאוריים, באמת על גבישים ועל פתיתי שלג, קל יותר לקרוא, וכשאתה מגיע למתמטיקה אתה נתקע. נכון. ועוד אני אספר לך, בגלל שאני חבר טוב, מרקוס דה סוטוי היה פוסט-דוקטורנט שלי לפני הרבה שנים, וגם הסיפורים האישיים שהוא משלב פה על אשתו הישראלית, הוא בעצם מצא אותה כאן, כשהוא היה פוסט-דוקטורנט שלי פה בארץ. אוקיי. ויש פה סיפורים שלמים על הקשר הישראלי שלו. אבל הוא סיפר לי שעוד האורחים, עוד קצצו לו הרבה, כדי שזה לא יהיה יותר מדי. כן, זה בעיה עם עורכי ספרים, הם מקצצים הרבה ונדמה להם שבזה הם עשו את מלאכתם, והם לא מבינים שהקורא לא רואה את מה שהם קיצצו, הוא רואה את מה שנשאר. תראה, אני חייב להודות שלכתוב ספר מתמטיקה פופולרי, זה משימה כמעט בלתי אפשרית. מי שהצליח ביותר בזה, זה סין. זה הספר האחר שהצעתי. המשפט האחרון של פרמה. אבל סין טיפה מרמה. מה זאת אומרת מרמה? לא מרמה, אבל הוא מספר את כל הדברים היפים במתמטיקה, שניתן להסביר לבני אדם. חלקם לא ממש קשורים למשפט האחרון של פרמה, שדווקא את המשפט הזה אפשר להסביר. כן, אז זהו, אחת השאלות שלי זה, האם ההבדל בין סינג לדה סוטוי זה שהוא מנסה להסביר בעיה הרבה יותר קשה מפרמה? הבעיה של פרמה. הוא מנסה להסביר אותה יותר לעומק ביותר, תראה, דווקא בגלל שהוא מתמטיקאי, סינג הוא לא מתמטיקאי. כן. אני חושב שמשהו נשאר לעשות כאן, ודווקא זה אני חושב נותן, זה לא כל כך באמת להסביר את המחקר, כמו להסביר את חוויית החיים של המתמטיקאי. כן. חוויית התסכול, חוויית הראש בקיר, החוויה הזאת שאתה הולך לישון בלילה וחושב שפתרת את הבעיה, ובבוקר אתה מגלה שהייתה טעות, וזה, הוא מאוד כנה בזה, והוא משתף את הקורא בחוויה. מה שהוא באמת מספר, אולי בלי להגיד את זה במפורש, זה מהלך שהיה מהלך מרכזי במאה ה-20, והוא המהלך הבא. הוא אפילו לא מגדיר אותו בצורה מסודרת. דיברנו שיש מושג של חבורות. כן. אפשר לומר לחלק את התחום בין חבורות שהן סופיות. כלומר, מספר העצמים בחבורה הוא סופי. אני אתן לך דוגמה לחבורה פשוטה שבה כן מתקיים חוק החיבור. אוקיי. תסתכל על השעון. בשעון יש לך 0 עד 1 עד 12. כן, 1 עד 12. עכשיו, אתה לוקח, נניח,
את השעה 9, ומחבר ל9 5, כדי להגיד מה תהיה השעה בעוד 5 שעות. בעוד 5 שעות. מה תהיה השעה בעוד 5 שעות? 2. 2, נכון? שים לב, נכון? כן. כלומר, 9 ועוד 5, שווה 2. זה לא 14. כן. נכון? כי זאת החבורה שלי. זאת החבורה שלי. אז בחבורה הזאת יש 12 עצמים, והחיבור הוא בעצם חיבור מעגלי. זו דוגמה לחבורה שהיא סופית מסדר. הנה, נתת דוגמה שאפילו אני יכול להבין. אבל היא עדיין חברה קלה, בגלל שהיא קומוטטיבית, מה שאנחנו קוראים. כלומר, חוק החילוף מתקיים בה. 5 ועוד 9 זה גם 2, נכון? הבנתי, אוקיי. נכון? כן. אבל, כלומר, ויש חבורות שבהם 5 ועוד 9 כבר ייתן לי משהו אחר. לא, 5 ועוד 9 לא יהיה אותו דבר כמו 9 ועוד 5, כן, ברור. עכשיו, אחד הדברים הבסיסיים זה לוקח זמן, אבל זה יחסית אלמנטרי, מלמדים את זה היום כבר בקורס הראשון בחבורות, שבאיזשהו מובן אתה יכול לפרק את כל חבורה סופית, אני מדגיש עכשיו סופית, נלך אחרי זה קצת לדבר על העולמות האינסופיים. אתה יכול לפרק אותה למה שקוראים חבורות פשוטות. עכשיו, כשאומרים את המילה פשוטה, לא בגלל שהן פשוטות, הן אטומיות, כלומר, הן חבורות שהן כבר לא מתפרקות יותר, וכל חבורה אתה יכול לפרק אותה לחבורות הפשוטות. במידה מסוימת, כלומר, זה חבורות הבסיס. הם האטומים של תורת החבורות. כן, טוב, היום אנחנו יודעים שגם את האטומים אפשר לפרק, אבל בסדר, הם הדבר שאי אפשר לפרק. ואז למשל, כשאתה רוצה לדעת מבנה של מולקולה, אז אומרים לך, מולקולה זה הרכב המולקולרי, אומרים לך מי האטומים שמשתתפים בתוכה. כן. האמת, יש פה רמאות מסוימת, זה לא קובע לחלוטין את המולקולה. יש אטומים לפעמים, אותו מספר אטומי פחמן, נאמר במימן, וחמצן, אפשר לחבר אותם ביחד. בדרכים אחרות. בדרכים אחרות ולקבל מולקולות שונות. אותו דבר סיפור בחבורות. גם אם אתה יודע את ההרכב המולקולרי, כלומר, מי הם החברות הפשוטות שבתוכה, זה מלמד אותך המון, אבל זה לא קובע אותה לחלוטין. אגב, אני אשאל שאלת אדיוט, האם יכול לקרות לכם המתמטיקאים, מה שקרה לפיזיקאים, כשהתברר להם שאפשר לפרק גם את האטום? זה שוב, השאלה היא מהי הגדרה. אפשר לפרק את האטום, זה נכון ולא נכון. כלומר, אפשר לפרק, האטום עצמו מורכב... גילינו שגם בתוכו, כן, חלקים עוד יותר בסיסיים. הם עוד יותר בסיסיים. תראה, אצלנו, אני לא חושב שזה יכול לקרות, אנחנו כאילו יודעים את זה כבר, שיש בתוכם חלקים, אבל נוח לנו לדבר על החבורות הפשוטות, בגלל שמתוכם אנחנו יכולים לקבל איזושהי אינפורמציה על המבנה של חבורות. במאה ה-20, המהלך אולי הכי מרכזי בתורת החבורות, יש כאן סיפור סוציולוגי שאני אסביר אותו עוד מעט, האם הוא נגמר או לא נגמר, זאת שאלה בוויכוח, היה למיין את כל החבורות הפשוטות. אוקיי. זה במידה מסוימת כמו טבלת מנדלייב. כן, להגיד, זה המרחב שאנחנו פועלים בו. וכל השאר מתחבר לתוכו. רק ההבדל, טבלת מנדלייב היא טבלה סופית. יש כך וכך יסודות, כן. יסודות וכל השאר. כאן מראש ידעו שהיא אינסופית, זה לא הפריע. כלומר יודעים שהיא אינסופית? אני אתן לך דוגמה. אוקיי. על הדוגמאות האלה מדבר מרקוס. כך מספר ראשוני, מסדר פי אנחנו אוהבים לקרוא, אבל בוא ניקח כדי לסבר את העוד מסדר 7. כן. אז אני יכול לקחת כאילו שעון מעגלי, שיש בו 7 שעות רק, ולעשות את החיבור. מודול הוא 7. מה זה אומר מודול הוא 7? 6 ועוד 3 שווה ל... 6 ועוד 3, אם זה שעון של 7, יהיה שווה גם 2. נכון. כן. יפה. וכאן זה קומוטטיבי, נכון? כן. עכשיו, חבורות כאלה אי אפשר לפרק. חבורת 12 כן אפשר לפרק. אני לא אסביר לך באופן טכני, אבל אתה מרגיש למה. אני יכול לפרק אותה לחבורת 3 וחבורת 4. ואת 4 אני עוד פעם יכול לפרק ל2 ו2. אוקיי. כשזה ראשוני לא ניתן לפרק. בגלל ש7 הוא ראשוני ו12 אנחנו יודעים שיש לו חלוקות לכל המספרים. הבנתי, אוקיי. אז כל החבורות שעון האלה מסדר ראשוני, הם אבנים בסיסיות, הם אבני הבניין
הן חבורות פשוטות. אוקיי, אבל מכיוון שאנחנו יודעים שאין סוף למספרים הראשוניים, אז אתה אומר, אז כבר אנחנו באין סוף חבורות... אוקיי. עכשיו, אגב, זה אמנם לא קשור עד כאן אני עומד בקצב, ויגיע הרגע שבו אני אגיד שכבר לא. אני מרשה לעצמי לפתוח חלון שנייה לכיוון אחר, משום שתמיד שואלים אותי, מה עוד לא יודעים במתמטיקה? כן. נכון? אז תן לי לעצור שנייה, לקחת לכיוון אחר שהוא לא בתורת החבורות. אוקיי. אני אחזור לתורת החבורות, ואני אתן לך דוגמה לבעיה שאתה יכול להבטיח לקוראים שלך, שמי שיפתור אותה, אנחנו ניתן לו מיד משרה של פרופסור פה, באוניברסיטת העברית, במכון ויצמן, שבו אני עובד בכל מקום בעולם. אוקיי. אז היוונים כבר ידעו שיש אין סוף מספרים ראשונים. זה דורש הוכחה. בסטנדרטים של היום, זה לא הוכחה לגמרי טריוויאלית, אבל אני לא רוצה להיכנס. אני לא רוצה להוריד את הפופולריות של הפודקאסט שלך, אז אני לא אתן פה את ההוכחה. אוקיי. אבל היא באמת לא קשה. מי שרוצה, אפשר להסביר לו אותה. אבל אם תחבר שלנו, עד היום לא יודעים. בוא נחשוב את זה כך. כל מספר ראשוני, חוץ מהמספר 2, חייב להיות איזוגי. כן. למה? אם הוא היה זוגי... אפשר לחלק אותו לשתיים. כן. יפה. עכשיו, בוא נסתכל על המספרים הראשונים. יש לנו בהתחלה הרבה מאוד. נכון, אחד, תלוי. כן, אוקיי. 2, 3, 5, 7, 11, 13 וכו'. כן. יש בהתחלה הרבה מאוד מספרים, לאט לאט זה יורד. היום די מבינים מהו קצב, כמה יש על זה הרבה בעיות פחות, אבל לא משנה. אוקיי. אבל עכשיו אני רוצה לדבר איתך על מה שנקרא מספרים ראשוניים תאומים. מה זה נקרא תאומים? אם הראשונים הם רק תמיד צריכים להיות אי זוגיים, כן. זה עובד 2 לצד, אז הכי קרוב שהם יכולים להיות, זה מרחק של 2. נכון. 5 ו7 מרחק של 2. הם מרחק של 2, אז הם תאומים. 11 ו-13. 11 ו-13 תאומים. כן. 29 ו-31 תאומים. דילגתי על 17 ו-19 כן. תאומים. כשמתחילים לראות את התאומים, רואים שמספר התאומים... הולך ויורד. מאוד יורד. כן. טוב, מספר הראשונים גם הולך ויורד. כן. התאומים עוד הרבה יותר מהר יורד. כן. לא יודעים עד היום האם יש אין סוף תאומים ראשונים. אוקיי. כלומר, אם מצליח להוכיח לך שאין אין סוף, או שיש אין סוף תאומים... אני מציע לך לא להשקיע את מאמציך להוכיח שאין. אוקיי. כי ההנחה היא שיש? די בטוחים שיש, כל כך הרבה אינדיקציות בכיוון הזה, אבל תראה שאנחנו לא מסוגלים להוכיח. אז זהו, הדבר הזה של אנחנו בטוחים שיש, אבל אין לנו את ההוכחה, זה פרמה. כלומר... גם בפרמה היה הסיפור כזה, נכון, בפרמה אני חושב שאפילו היינו פחות בטוחים, למרות זה לקח הרבה שנים. לא, לכאורה אדם כתב, זה המצב, מאיזושהי סיבה החליטו להאמין לו, להניח שכנראה שהוא ידע על מה הוא מדבר, ועכשיו לך תוכיח. עכשיו רגע, אם אנחנו גולשים אמנם, אנחנו משחקים, כן. אני מזהיר כל הזמן את התלמידים שלי, כשהם ניגשים להשערות פתוחות, להחזיק כל הזמן במוח, ספק, אולי השערה לא נכונה. כן. ובדידי אב העובדה, כמו שאומרים בארמית, אני יכול לספר מניסיוני המתמטי. הייתה השערה מפורסמת בתורת החבורות, חבורות אריתמטיות, אני לא אסביר אותה, יותר מסובכת. כולם האמינו שהיא נכונה. התחילו אפילו להתפרסם מאמרים, אמרו, טוב, בואו נניח את השערת. אין לנו הוכחה, אבל אנחנו נתבסס על ההנחה הזו. מאוד מאוד חשוב, זה דמה מאוד לארגומנטים שהופיעו בהוכחות של מרגוליס, אחד מגדולי הדור, זה היה עוד קצת, היה נראה שזה איזה טוויסט קטן, ונוכיח גם את ההשערה הזו. כן. אני עבדתי עליה 15 שנה. on and off. כדי להוכיח אותה. כדי להוכיח אותה. ואז הייתה לי הפסקה מסוימת בלעבוד עליה, אני יכול לספר לך גם למה, אני לא יודע, אולי זה יגיע, דווקא כשהייתי בכנסת. אוקיי. כשהייתי בכנסת, אני אתוודה בפניך שהמשכתי לחשוב על מתמטיקה, לפעמים אפילו הייתי בורח קצת מהכנסת, מאחר והקמפוס בגבעת עם הוא כל כך קרוב, אפילו ככה בשלב שמה הייתי בורח לסמינרים. כן. אבל בסופו של דבר לא עבדתי באותם שנים באינטנסיביות במתמטיקה. היה פגרה בכנסת, נסעתי לכנס, ואז דיברו על השעה הזאת. בדרך חזרה במטוס כבר הייתה לי רעיון לדוגמה נגדית. ואני מייחס את זה,
דווקא את זה לכנסת, מה זאת אומרת לכנסת? זאת אומרת, דווקא את זה שלקחת פסק זמן. לעובדה שפתאום העזתי לחשוב שאולי זה לא נכון. ולכן אני מזהיר גם... ואתה בעצם אומר, כל 15 השנים שלפני הכנסת, אתה לא היה לך ספק? לא היה לי ספק שזה נכון. לא היה לך ספק. לא ניסיתי אף פעם להוכיח את הכיוון השני. עכשיו, אז יש הרבה השעות במתמטיקה, למשל, בבית המספרים הראשונים, כל הסיכוי שמישהו ינסה להוכיח את הכיוון השני, הוא משחט את זמנו לשווא. אבל מי יודע? אולי זה מה שאני אצליח לעשות. מצד שני, בוא נאמר, אם היה בא אליי דוקטורנט ורוצה נושא לדוקטורט, לא הייתי מציע לקחת את הניסיון להוכיח שזה לא נכון, בגלל ש... ואת הניסיון שזה כן נכון, היית מציע לו, שאתה אומר, תשמע, ישבו על זה כל כך הרבה אנשים. אז אני אגיד לך, עם הדוקטורנטים שלי, בכלל לא בתחום שלי, תורת מספרים, בתחום של דוקטורט, אני בדרך כלל מנסה להציע להם, קודם כל אני בדרך כלל מנסה לא להציע להם, זאת אומרת, אני הכי אוהב... שהם באים עם רעיון. נותן לו ללמוד נושא, ואני אומר לו, בוא תראה מה אתה אוהב, לאיזה כיוון אתה רוצה לקחת. כן. אבל כשאני יושב איתו וצריך לעצב תוכנית מחקר, אני בדרך כלל רוצה שיהיה משהו קשה, שאם... אם הוא יפצח אותו, מה טוב. בדיוק, אבל אני לא בסיסמה, למות או לכבוש את העם. כלומר, אתה רוצה לתת לו מדרגה שאם הוא לא מגיע אליה, הוא עדיין השלים דוקטורט. כן. back position כזאת, שאפשר עדיין לפתור. ולכן, בכל אופן, בבעיות האלה, לא הייתי נותן לדוקטורט שלי בעיות שהן מעבר לכך, שכל העולם כבר עבד עליהן, הן כל כך קשות, וזה עבדו על זה כבר מאות שנים, אני לא מגזים. כן. אבל בוא נחזור רגע לחבורות. לחבורות, כן. אז יש אין סוף חבורות, יש גם עוד מספר קטן, 8 משפחות של חבורות פשוטות, משפחות אינסופיות של חבורות פשוטות סופיות. כן. וגם אותם פחות או יותר מבינים. ואז התחילו לצוץ כל מיני חבורות, שאנחנו קוראים להן חבורות ספורדיות. שהן לא באות בתוך... כלומר, הן יחידניות, הן לא שייכות לאף משפחה. לך תדע למה הם הגיעו. ומרקוס בספר מספר את הסיפורים המרתקים, איך פתאום גילו, כבר חשבו שמצאו את הכל, פתאום עוד מישהו גילה. כן. עכשיו, אם הוא גילה עוד אחת והיא אחרונה, נו מילא, אבל מי יודע, אולי פספסנו והיא אחת מסדרה... כן, כלומר, גילינו אחת יחידנית, עכשיו בוא נחפש את קרובי המשפחה האבודים שלה, ואולי נמצא אותם. נכון. כן. והיו שם הרבה... היו שנים מאוד תוססות, אני עוד הייתי אז ילד בערך. אני מתאר את המאבק הזה, לא נעים להגיד, אבל מתמטיקה זה מקצוע שבו להיות מחוץ לסטיית התקן, זה המצב הנורמלי. והיו כל מיני טיפוסים מאוד... ססגונים. ססגונים, זו מילה טובה. קו ססגונים על גבול ה... כן, בסדר. והם היו שותפים למהלך הזה, ואת הסיפור הזה... אגב, אני אגיד לך, יש לי קצת ביקורת על הספר, מבחינת התיאור של הפרויקט הזה. אמרתי לו למרקוס, אני אגיד לך את התשובה שלו, אני אגיד לך את הביקורת. הוא מספר על הקבוצה הזאת, שהמרכז שלה היה בעיקר באנגליה, והוא כמעט בספר לא מופיע אדם בשם אשבחר. אשבחר היה לו תרומה עצומה לפרויקט המיון הזה. כן. אבל אשבחר הוא טיפוס משעמם, טיפוס סולידי שבא למשרה. אין סיפור לספר עליו. כן. זה זה כאן, הוא קם בבוקר, הוא הולך לעבודה, והוא המשך לזה. הוא ענה לי תשובה יותר אינטליגנטית מהשאלה שלי, הוא אמר שהוא גדל באנגליה, ויכול להיות שבגלל שהאנשים האלה שחיפשו את אותם יהלומים בודדים, הם אלה שעליהם הוא כילד או כסטודנט צעיר, עליהם הוא חונך, הוא שמע מטבע הדברים, אז הוא שייך להם, נאמר, תרומה יותר מרכזית, אבל אני צריך מאוד להיזהר בזה, במיוחד שכותבים ספרות פופולרית, אני חושב, ולא לחתור לאמת, שהתרומות קודם כל של תומסון, ואחר כך של אשבחר, היו מעל ומעבר
לתרומות של הטיפוסים הנורא מעניינים והססגונים. אגב, הזכרת קודם שמאוד קשה לכתוב ספרות פופולרית בתחום המתמטיקה, ואני בסך הכל אני קורא הרבה מאוד ספרי עיון בהרבה תחומים מדעיים, ומתמטיקה זה הכי קשה. למה זה הכי קשה? השפה. זה אחד הצרות שלנו. הצרה, אני לא רואה את זה כיתרון שלנו, כספור גדול שלנו. יש כאלה שמתגאים ואומרים, וואו, אני עוסק בתחום שרק 7 אנשים בעולם מבינים אותו. בעיניי זה חיסרון, זה לא יתרון. הלוואי והיה אפשר להעביר אותו. ואתה צריך ללמוד כל כך הרבה כדי את השפה, גם מתמטיקאים ביניהם. לא מבינים אחד את השני אם הם בתחומים אחרים. תראה, אם נשווה אותנו בכלל למדעי הרוח, במדעי החברה, זה בכלל עולם אחר. שני פרופסורים להיסטוריה. אחד עוסק בצלבנים, ואחד עוסק בתקופה הרומית. הם יכולים לדבר בלימוד, כמו שאומרים בעברית. אני עושה ככה, מבין את המילים. תיקח מישהו בחבורות, ומישהו במשוואות דיפרנציאליות, חלקיות. הם שמבינים את השפה של אחד לשני. ותאמין לי, אני מתמטיקאי שיחסים נחשב מתמטיקאי רחב. תכניס אותי לכנס במשוואות דיפרנציאליות חלקיות אחרי 5 דקות של הרצאה. מה, תאבד? לא תצליח להבין מה אומרים? בוודאי. לא צריך להבין. כלומר, נדרשת הרבה מאוד עבודת הכנה לפני שאתה יכול... הכנה כדי להבין בכלל מה הבעיה. ראית איך התנפלתי כמוצא שלל רב על בעיית התאומים הראשוניים? כן. הנה, משהו שאני יכול להסביר לבן אדם נורמלי. כן. תאמין לי שבתחומים, את הבעיות שאני באמת עובד עליהן, נניח אותה השערת פלטונוב שאמרתי לך שהיה לי דוגמא, כן. כדי להסביר למישהו בתחום אחר, אני צריך, זה ייקח לי... כלומר, אתה רוצה להבין על מה אני עובד, בוא ל3 ימים. כן. לפחות 3 שנים. כן. לפחות 3 שנים? לא. לא, זה מעניין. נניח שאין לי שום יכולת מתמטית מיוחדת, ואני אומר, אבל בוא תנסה להסביר לי שלב שאני אבין בערך על מה אתה עובד. אז 3 ימים. אבל אם אתה רוצה להיכנס לעבוד בתחום... לא, בסדר, לעבוד בתחום זה כבר, כלומר, יש הבדל בין להבין נגיד, את עקרונות האינסטלציה, לבין להיות אינסטלטור. נכון. עכשיו, לפעמים יש בעיות שהן פשוטות מאוד. אני, למשל, נורא אוהב בעיות שכן ניתן להבין את הבעיה, אבל מאוד קשה להבין את התשובה. כן. זה הטעם המתמטי שלי, שלתת בעיות מה זה ניתן להבין? לא כל אדם ברחוב, מי שיש לו השכלה מתמטית, נאמר, בסיסית, יכול להבין מה הייתה הבעיה, ולהסביר את ההוכחה, זה נורא קשה. כן. עכשיו... אז פרמה נגיד זאת בעיה כזאת, כלומר פרמה, שאתה אומר x בריבוע פלוס y בריבוע שווה z בריבוע, אבל אני... רגע, לא, עכשיו תיזהר, תנסח אותה לאחורה. אני מנסה, בוא נראה אם אני אצליח, ואם לא אתה תתקן אותי. ל-n שהוא גדול מ2, אי אפשר לקיים את המשוואה x בחזקת n פלוס y בחזקת n שווה z בחזקת n. על ידי מספרים שלמים חיוביים. מספרים שלמים חיוביים, כן. 3 בריבוע 9 ועוד 4 בריבוע 16 שווה ל5 בריבוע 25. יש אין סוף שלשות כאלה, x, y, z, ש-x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-z בריבוע, שלשות של מספרים שלמים חיוביים. אבל השערת פרמה שהוכחה לבסוף אחרי 260 שנה או משהו כזה, כן. אומרת שאם זה לא בריבוע אלא מעל בריבוע, מעל החזקה היא מעל 2, זה לא עובד. נכון, והיו לאורך השנים הרבה תוצאות חלקיות. בסוף, מי שרוצה להבין את כל ההוכחה, צריך ללמוד מתמטיקה שנים כדי להבין. עכשיו, גם אני לא למדתי את זה, אני כבר לא יודע, יש שלבים שאני יודע, יש נושאים שיודע. לא מכירה. כלומר, את ההוכחה עצמה, הבנת שיש הוכחה, הבנת שהמשפט של פרמה נכון, אבל את ההוכחה המלאה אתה לא יודע. לא, ממש לא. זאת אומרת, אני יודע חלקים, אני יודע נושאים. אגב, אני אגיד לך דבר שיראה לך אבסורד, אבל היא בכלל לא חשובה. היא חשובה מאוד בתולדות המתמטיקה, בגלל שכדי לפתור אותה, פיתחו כלים שהם הרבה יותר חשובים ממנה. אוקיי. לפתור בדוחות. הבעיות היא קצת איזוטרית. אני יכול להמציא לך 7 בעיות כאלה ב5 דקות. לא, אז בעיניי הבעיה הזאת, אם כבר היא חשובה, משום שהיא
נניח אפשר להגיד, יכול להיות שיש דור או 2 דורות של מתמטיקאים, שזה מה שהפך אותם למתמטיקאים. יש 250 שנה. לא, בסדר, כלומר, באיזשהו שלב הבעיה הזאת הפכה למין, לסמל של מה זה בעיה מתמטית שעובדים עליה. הנה, אתה יכול להסביר אותה לילד בכיתה ט' והוא יכול לחלום לפתור אותה. אני חושב שאנדרו ויינס מספר בזיכרונותיו שזה בערך... הבעיה היא שאתה קצת מקלקל לי את זה, כשאתה אומר, אבל כשיצליחו למצוא את ההוכחה, זהו כבר לא יצליח להבין. הילד הזה בכיתה ט' שהבין מה הבעיה, לא יצליח להבין מה הפתרון. אלא אם כן הוא מתמקצע בנושא הזה. כן. אם הוא לא מתמקצע בנושא הזה של תורת מספרים, ועקומים אליפטיים, ופונקציות הומורפיות, ובלה בלה בלה בלה, זה אולי, נכון. זה הקושי הגדול במתמטיקה. ואני חושב שבמקצועות אחרים, גם מקצועות מדעיים, יש חלק גדול שאתה יודע, בשיחת סלון עם אנשים, אתה יכול להסביר להם. בוא, זה אחד הדברים הכי מתסכלים. כי מתמטיקאי כבר כל כך הרבה שנים. כן. אני נשוי כבר, נדמה לי 45 שנה, משהו כזה. ורעייתך לא מבינה על מה אתה עובד. לא יודעת מה אני עושה. זה אגב נראה לי באמת דבר מתסכל. כלומר, בעצם על הדבר שמעסיק אותך רוב זמנך, אין לך עם מי לדבר. חוץ מכמה אנשים שיושבים פה בחדרים סמוכים. בהנחה שהם עוסקים בתורת החבורות. קצת יותר, נכון. תראה, אני באמת גלשתי קצת, מה שקצת מייחד אותי כמתמטיקאי, שאני בדרך כלל עושה חבורות, זה מקום הבסיס שלי, אני קורא במשחק הזה, אוקיי, כן. הום-בייס כזה. אוקיי. אבל אני עוסק הרבה חבורות וגיאומטריה, חבורות ותורת מספרים, חבורות וכמובן, אני עוסק הרבה בחבורות ומדעי המחשב. כל מיני שעות מדעי המחשב שהגעתי אליהם דרך זה. אגב, אני אספר לך אחר כך שאני רוצה לחזור לסיפור של דסטוי. כן. אבל יש נושא אתה פותח דלתות, אחר כך אולי נצליח, אולי נזכור ואולי נשכח, כן. זה נכתוב לי. יש נושא שהגעתי אליו בזכות מדעי היהדות. אוקיי. זה באמת סיפור מעניין, זה אפשר להסביר לאנשים. אוקיי. אבל אני אגמור את הסיפור. מרקוס דסטוי, שכותב לך על המיון של החבורות, השקיע מרבית המחקר שלו, רק תראה באיזה פינה, הוא אמר, דיברנו על החבורות המעגליות האלה שבונים סביב מספר ראשוני פי. כן. אני רוצה להבין את כל החבורות, כלומר את כל המולקולות שהאטומים שלהם הם כולם מהסוג הזה של מספר ראשוני של מספר ראשוני פי. כן. עכשיו חבורה כזאת חייבת להיות מסדר פי בחזקת n, לאיזשהו מספר שלם n, לשלטה. כאילו בונה את המולקולות, אבל אתה יכול להרכיב אותם בהמון צורות. כלומר, מספר חבורות שיש לך מסדר פי בחזקת n, זה דבר מאוד מסובך להבין. אוקיי. ומרקוס... נגיד שהבנתי בערך על מה הוא מנסה לעבוד. ומרקוס, תרומותיו החשובות, חלק אפילו מדהימות, היו לפתח שיטות להבין מה מספר החבורות מסדר פי בחזקת n. עכשיו, אתה יכול לשאול את זה בשני מישורים. אתה יכול להגיד, אני קובע את פי ונותן ל-n ללכת לנסות, או אתה יכול לקבוע את n ולתת ל-p ללכת לנסות. למשל, אני רוצה להבין כמה חבורות סופיות יש מסדר פי בחזקת 9. אוקיי. זאת מסתובבת שלנו נורא מסובכת. פי בריבוע יודעים... למה היא מעניינת? כלומר, כשאדם אומר לי, אני משקיע חיים שלמים בפענוח חלבון, שאם אני מבין היטב את פעולתו, הוא אחר כך אולי יפתור את בעיית האלצהיימר, אז אני אומר, אוקיי, הבנתי. גם אם זו בעיה תיאורטית לגמרי. עכשיו, כלומר, למה זה מעניין? אני חייך ואני אומר, אתה כבר לא תהיה מתמטיקאי. לא, קודם כל, אין לי לצערי כישרון. זה מעניין? זה מעניין אותם. באמת, אני לא טוען שזה מעניין. אני לא חושב שאשתי צריכה להתעניין בזה. אבל בדרך כלל סביב ההבנות האלה מגלים קשרים מאוד מאוד מעניינים. אחד הדברים שמרקוס גילה זה סביב השאלה הזאת. דווקא כשאתה... של חבורות עם פי בחזקת 9?
בחזקת 17 כן, נניח, אוקיי. אתה קובע את 17 ומשנה את P, מסתבר שזה מתקשר לשאלות משמעותיות בתורת מספרים, תאופנטית, עקומים אליפטיים, באותן שאלות שאנדרו ויילס השתמש, טכניקות, כדי לפתור את בעיית פרמן. אוקיי. אז אתה מסכים איתי שיש כאן חוויית גילוי של קשרים בין עולמות שונים. כן, אבל זה קצת כמו הוגוורטס, כלומר בסוף אתם בונים איזה מבנים גדולים של עולם, אני יודע מה, פנטזיה, ומוצאים בתוכם המון הקשרים מעניינים, ואני אומר, אוקיי, אבל... אני אגיד לך, אתה לגמרי צודק, אבל אני אגיד לך מה עושה לנו את זה. כן. בכלל, אני חושב שאם אתה מבקש מתגדיר את מתמטיקה במשפט אחד, אני לא מסוגל להגדיר משפט אחד, אבל אני אגיד לך מה כאילו, בעיניי, ואני מניח שאנשים אחרים ידעו לך תשובות אחרות. כן. אני חושב שמתמטיקה, היופי שלה והקסם שלה זה מציאת סדר בדאטה ובעולמות שקשה למצוא בהם את הסדר. שלא רואים בהם את הסדר. ואם אתה פתאום מגלה את הסדר הזה, הקוסמי הזה, אם אתה רוצה, פתאום אתה אומר, זה לא מקרי. אם אני חושב, המחשבים יכולים לחשב כמה יש חבורות מסדר 2 בחזקת 9, 3 בחזקת 9, 5 בחזקת 9, כשמספרים גדלים, כשאתה מסתכל על המספרים האלה, אתה לא רואה מה הקשר. איך זה מתנהג פתאום מרקוס אומר לך, תשמע, זה מתנהג כמו פתרונות של עקום אליפטי, נניח, מסוים, לא חשוב אפילו מה זה אומר, וואו, הנה, פתאום ראינו את האור. אגב, ביום שיבוא המחשב הקוונטי החזק באמת, אז הוא יפתור לכם חלק גדול מהבעיות האלה לא? לא? שהוא ייקח אותנו יותר רחוק, הוא יעזור לנו מאוד כדי לראות הרבה יותר דאטה. אבל הוא לא יפתור לנו את זה. אם אתה שואל אותי על AI, זה כבר סיפור אחר, אולי ה-AI... לא, ה-AI, אתה אומר, הוא ידע לחשוב, כמונו טוב מאיתנו. אבל אני אדגיש, בדרך כלל בעיות מתמטיות מעניינות, הן כאלה שהן אינסופיות במהותן. ולכן מחשב לא יכול, אני לא מדבר על AI. כלומר, הוא יכול לקחת אותי עוד ועוד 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 רחוק, אבל הוא עדיין לא יגיע לאינסוף. כן, נכון. היום נניח, בדקו נניח שיש תאומים ראשונים, לא יודעת כמה, לא אוקיי. אז הוא ימצא לנו... אז אותנו עוד הרבה יותר רחוק מזה, אבל הוא לא יוכיח שיש אינסוף כאלה. כן. כמובן הוא יחזק את התחושה שלנו ואת האמונה שלנו שיש אינסוף כאלה, אנחנו נראה שזה לא נגמר. אנחנו גם נראה, מאחר יש השערות די מדויקות, כמה ראשונים תאומים יש, עד מקום מסוים. אם המחשב קוונטי ייקח ויראה שזה ממשיך להתנהג לפי ההשערה, אז אתה תגיד, זה מחזק את התחושה שלי שזה כנראה נכון, אבל זה עדיין לא נתן לי את ההוכחה. כן. AI זה כבר סיפור אחר. תורת החבורות זה תחום אופנתי במתמטיקה היום? מאוד. כל השנים היה. תראה, זה תחום... כי יש הרי, כלומר, יש אופנות שבאות והולכות. נכון, אבל האופנות הן בתוך חבורות. בפירוש יש אופנות בתוך חבורות. עכשיו, אבל הוא הפך להיות תחום כל כך בסיסי, שהוא נמצא בכל כך הרבה תחומים, שבעצם הכל מכל... כל מתמטיקאי מוכרח באיזשהו אופן לעסוק בו. קורס בסיסי שחייבים לקחת אותו בכל מחלקה למתמטיקה בעולם. כבר בתואר הראשון? בוודאי. כן, אוקיי. שנה ראשונה לומדים מה שקוראים אינפי באלגברה ליניארית. כן. שנה שנייה לומדים תורת החבורות. זה הקלאסיקה. זה שפה, קודם כל, שמוכרחים אותה בהרבה מאוד רמים. היא גם נותנת נקודת מבט משלבת, מחברת בתוך הרבה תחומים. ושאלה שאני יודע שמדענים באופן כללי שונאים ומתמטיקאים אולי יותר משאר המדענים, כמה הדבר הזה יש בו תועלת מעשית? תראה, קודם כל אני אצעיר הצהרה פשוטה. בשביל מתמטיקאים, התועלת המעשית... היא לא כל כך חשובה. הוא לא קנה מידה. כשפתאום יש תועלת מעשית, אנחנו נהנים. אני לא מדבר, אתה יודע, ספר מפורסם של ארדי. ארדי היה מתמטיקאי אנגלי מאוד מפורסם. הוא מפורסם בהיסטוריה של המתמטיקה בכך שהוא גילה את רמנות שם. אוקיי. רמנות זה כן, ההודי, כן. הוא הביא אותו לאנגליה. מה שנקרא, מי שלא קרא את הספר, שיראה את הסרט. שיראה את הסרט. כן. אז... אבל ארדי גם היה אחד מתמטיקאי מאוד חשוב בשביל הוא כתב ספר מתמטי של אפולוגי או משהו כזה,
שחבל שלא יצא בעברית, אני יודע שמישהו עבד לתרגם אותו, ויהודה מלצר עכשיו להוציא אותו, משום מה לא הגיע לזה, אני לא יודע, אני מקווה שיצא בעברית. אוקיי. והוא משתבח במתמטיקה העיונית, והוא מסביר שהוא לא רוצה בכלל שהוא ממש מתגאה שבעבודתו, בעבודות האנשים שעובדים לדברים כמוהו, אין שום שימוש מעשי. לא, לא מתנצל. אנחנו לא מעשיים, אנחנו לא מתנצלים. אנחנו לא מתנצלים להפך, כאילו אני לא רוצה, אנחנו תיאורים. עכשיו היום שאתה קונה באינטרנט, ואתה מוכן להכניס את הכרטיס אשראי שלך לאינטרנט, ואתה לא חושש שיגנבו לך אותו, אתה משתמש בתוצאות של ארדי וחברה, בתורת מספרים שפותחה על ידם. כן, הרבה פעמים קורה שמתמטיקה... אתה אומר, מתישהו מישהו פיתח משהו, והוא לא יכול לדעת שבעוד 200 שנה יצפינו דברים בעזרת איזה תגלית שהוא גילה. באותם שנים, אפשר אפילו לדמיין את זה. כן. תראה, לי אישית קרה משהו אחר, שנחמד. עכשיו, אני דווקא אוהב את זה, אני מרגיש שאם אתה תורם למשהו שבעולם מאמין. אז זהו, אז זאת השאלה, האם גם אתה לא מתנצל, או שאתה אומר, אני קצת מתנצל לפעמים? תראה, אני אגיד לך מה, אתה צודק שאני לפעמים אוהב להגיד על עצמנו, אנחנו גפן. מה זה גפן? Good for nothing. אין בה שום תועלת, מתמטיקאים התיאורטיים. אבל קודם כל, אני חושב שמתמטיקה לא צריכה להתנצל כמתמטיקה, משום שתשמע, במאה ה-20, המדע שתרם הכי הרבה לאנושות, היה מתמטיקה. המצאת המחשב, המחשבים הומצאו על ידי מתמטיקה, מתמטיקאים לא ניכנס לזה עכשיו, זה, אבל השאלות שהם שאלו והדברים האלה הובילו להמצאת המחשב. אז התרומה של המתמטיקאים גדולה יותר מהתרומה של כל המדעים האחרים. כן, אחר כך נשאל אם זו תרומה חיובית או שלילית, אבל זה כבר שאלה, כן, מסדר גודל אחר, כן. אוקיי. עכשיו, תראה, המתמטיקה היא לכן, אני חושב לא צריכה להתנצל, אבל לא אכפת לי שתחשוב עליה בתור אומנות. נניח, אנשים שכותבים יצירות מוזיקליות, תורמים, נכון, יותר אנשים יכולים ליהנות מהכתיבה שלהם, הרבה יותר מאשר כאלה שיכולים ליהנות. אתה הרי הסברת לי שאתה, כלומר, אפילו אשתך לא יכולה ליהנות מהדבר שאתה עושה, אז... אני חושב שגם מה שאני עושה בונה דברים שהם מענים מאוד לקבוצה הרבה יותר קטנה, אבל הם כן מענים. אני חושב שאחד הדברים שנורא ריגש אותי, שפעם אמר לי איזה מתמטיקאי, אתה יודע, העבודה שלך שינתה את חיי. עכשיו ברור שהוא לא מתכוון שהיא שינתה את חייו במובן שהוא הפסיק לעשות, היא שינתה את חייו האינטלקטואלי. כן. עכשיו זה עולם שברוך השם, החברה המודרנית אנחנו מוכנים להשקיע בו. אז נכון שזה הרבה פחות אנשים שיכולים... לא, אז מישהו יגיד לך, תשמע, אנחנו מחזיקים פה בניין באוניברסיטה העברית, בשביל ש5 אנשים ייהנו. לא, זה לא נכון. בגלל שכמות האנשים, נניח, שלומדים מתמטיקה, בכל שנה זה 300, רובם, והם ילכו אחר כך לעשות... הם פיתחו את התעשייה, הם פיתחו את המחשבים, הם יפתחו את הטילים, את הכיפת ברזל, כן. אתה מבין, סביב האנשים האלה שלמדו פה, ואגב אני חושב שרבים מהם מכירים תודה גם למתמטיקה העיונית והתיאורטית שהם למדו. אנשים מלמד אותם לחשוב, היא מלמד אותם יכולת הפשטה, יכולת מודליזציה של בעיות, יש לך בעיות מעשיות, אתה לוקח קצת אחורה ואתה אומר בוא נחשוב איך אני הופך את זה לבעיה מתמטית ואז אני מנסה לפתור אותה בצורה מתמטית. לכן אני לא מרגיש שאני צריך להתנצל כלפי העולם. נדמה לי שהחברה משקיעה בנו, יחסית אנחנו מדע מאוד זול. כן, זה נכון, מתמטיקה הוא מדע זול. ממש זול, ולכן התקציב שמושקעים בו, אני ממש לא מרגיש צורך להתנצל. לכמה מעמיתיך היית ממליץ לנסות ללכת להיות גם אנשי ציבור? כמה מתמטיקאים יכולים, איזה אחוז מהמתמטיקאים ראוי שינסו להיות אנשי ציבור? אז אני אתן לך שתי תשובות סותרות. אוקיי. לכל אנשים ראוי שיהיו אנשי ציבור. אני גדלתי בבית שהיה מאוד פוליטי, לא פוליטי במובן שאבא שלי היה עורך דין, הוא היה מאוד פעיל בתנועת החירות, אבל לא עסק, הוא לא היה אף פעם, הוא היה חבר הנהלת תנועת החירות,
כאן עבוד היושב ראש המשפטי נדמה לי, או דברים כאלה. כן. הוא היה אב בית הדין אגב, של תנועת החירות, במשפטים המפורסמים ששפטו את שמואל תמיר, אם אתה זוכר. לא. כן. אז היה כך, אז היה שמואל תמיר כתב מכתבים נגד מנהיג המפלגה לעיתון, בעילום שם, העמיד אותו לדין, היום זה... היום אתה יודע, מתנכלים לו בטוויטר, או דברים מהסוג הזה. זה לא נחשב עבירות, אבל זה היה נחשב. בכל אופן, אז אני קצת גדלתי בבית שבו היה איזה מסר שפעילות ציבורית זה דבר חיובי. אני חושב שלי אפילו היה מוזר ממני, שכשהייתי סטודנט, בכלל לא הייתי פעיל בעבודת הסטודנטים או משהו. זה היה מוזר, לא שזה, אבל נתפסתי מאוד למתמטיקה. אתה חושב שכשהלכת בסופו של דבר לכנסת, הלכת בין השאר כי המסע הזה רבץ עליך ציפייה שתעסוק גם בענייני ציבור? תראה, אני לא חושב שהציפייה, וגם בסך הכל הגעתי למערכת הכנסת מאוד מאוד במקרה. כן. זה נשמע מצחיק איך אדם יכול להיבחר לכנסת במקרה, אבל זה באמת היה כך. תראה, הייתי במה שקראו מפלגת הדרך השלישית. הדרך השלישית הייתה בעצם התאגדות של מספר קבוצות, שבעקבות הסכם אוסלו, הייתה להם גישה דרך שלישית, לפני שהשם התקבע, שמצד אחד לא אהבו את ההסכם, מצד שני, הקבוצה שאני באתי ממנה, שקראו לה חוג חלד, הייתה בעיקר אנשים מההתיישבות, שגם לא מצאו את עצמם מזדהים עם האופוזיציה של מועצת יש"ע, שהתנגדה לכל דבר ובכל צורה. ואנחנו בעיקר למדנו את ההסכמים בפרטי פרטים, ובהחלט היינו מוכנים לדון בשאלות ביניים, ואז התאגדו כמה קבוצות כאלה והקימו את תנועת הדרך השלישית. עכשיו, באותה תקופה, ואז קרה רצח רבין שטלטל את כולם, והוקדמו הבחירות, והחלטנו ממש ברגע האחרון לרוץ לכנסת. מה שקרה אז, למה רצנו לכנסת? תראה, אז התחול החסימה היה הרבה יותר נמוך. סקרים דיברו לנו בין מנדט לשניים. תשאל, שמה רצינו מנדט לשניים? אני אזכיר לך שאוסלו ב' זה היה... כן, זה הכל הוכרע שם על מנדט או שניים, כן. 9-2, גונן שגב שעבר... כן, והמוצובישי של גולדפאר וכל הסיפורים האלה, כן. הייתה הרגשה שגם מספר קטן של אצבעות יכול להיות לו השפעה דרמטית, וגם נשבענו בתוכנו שאנחנו לא ניתן, זה היה מסר, לא ניתן להסכם להיות כזה. הסיסמה הייתה, אנחנו נדאג שיש שלום בין היהודים ולא רק שלום. אתם יכולים לרוץ שוב, עכשיו, עם אותו מסר, כן. ואגב, אני מקווה להשיג הצלחה גדולה יותר, כי אז ההצלחה הייתה בינונית. נכון, עכשיו מה שקרה, הצלחה אפילו יותר גדולה מהציפיות, אז מדוע? מה שקרה, זה היה הבחירות הראשונות, וכמעט האחרונות. כן, ראש ממשלה בנפרד, כן. ואז מה שקרה, שהציבור הצביע על השאלות הגדולות לראש הממשלה, והרשה לעצמו להצביע למפלגות אחרות סקטוריאליות, או עם מסר. ואז אנחנו קיבלנו 4 מנדטים, אני הייתי במקום 4. כן. אני בעצם הייתי מועמד קישוט. איך אמר לי חברי יהודה הראל, אלכס, אתה המועמד האידיאלי, דתי, צעיר, אז הייתי פחות מגיל 40 בפוליטיקה, זה צעיר, כן. מתנחל, תושב אפרת ופרופסור. לו רק יכולת להיות אישה, היית מושלם. כן. ואני בכלל הייתי מיועד לנסוע לשבתון, היה לי כבר הסכם עם אוניברסיטת שיקגו, שהבחירות היו ביולי, נכון, באוגוסט-ספטמבר עבדתי לצאת לשבתון בשיקגו, ונתקעתי פה. נתקעת בכנסת. נתקעתי בכנסת. אני לא מתלונן, זו הייתה חוויית חיים מאוד מעניינת, אבל היא הייתה גם בגלל הדבר הזה, ולפי דעתי הדבר הזה היה ממש נזק לפוליטיקה. אני אומר, ההפרדה של הבחירות. והסיסמה שלנו, אני אזכיר כבר, אתה זוכר, הייתה מבריקה, אבל היא אחראית לחלק מהנזק. להצביע לראש ממשלה ולמפלגה שלו, זה כמו לאכול לחם בפיתה. לא זכרתי. אז זה היה הברקה של האיש בתורמן, כולנו נהנינו ממנו בדיעבד, זה היה נזק לפוליטיקה.
נזק שעד היום הפוליטיקה... כשאתה אומר זאת הייתה חוויית חיים מאוד מעניינת, אני אומר אוקיי, אבל לא בחרת להמשיך בזה. אז זה לא מדויק. לא בחרת, אתה אומר, כי פשוט לא הייתה לי אפשר. אני חשבתי אולי להמשיך, אני אתן לך את זה רגע, תן לי רגע להגיד למה אני חושב, גם לא הרגשתי את זה בזבוז זמן. אוקיי. אני גם לא, מאוד הקפדתי לא להתנהל, אתה יודע, היה קל לבוא ולהתנסה ולהגיד, אני הפרופסור, החכם החשוב וכולי, חברי הכנסת, אז זה לא נכון, באמת לא נכון. תראה, היום אני כבר לא יודע, הירידה ברמה אולי היא נוראית, ויש המון מקרים שהם באמת נוראים, אבל אני ידעתי להעריך אנשים שעשו משהו בחיים שלהם, אתם יודעים, לא צריכים להיות הגאונים הגדולים. ישבתי בוועדת חינוך, ישב איתי ראש מועצה מקומית, בינונית, כזה. אז אני הפרופסור, אבל הוא מדבר מתוך ניסיון של אדם שניהל בעצם מערכת חינוך בעיירה שלו. כן. אז יש לו מקום לתרום. אני ממש לא אוהב את ההתנסות הזאת על פני הפוליטיקה. כן. אני גם אסביר לך, אני חושב שהמערכת היום משחיתה את הפוליטיקאים, משחיתה לא במובן, אני לא רוצה, לא במובן של שחיתות פלילית, אלא מקלקלת אותה. ומי שישב בזה בעיקר זה התקשורת. התקשורת שרצה אחרי המעניין ולא אחרי החשוב. אני אתן לך דוגמה, שוב בלי להזכיר שמות, היה חבר כנסת אחד, דווקא היה איש רציני. אתה יודע, הוא לא בולט, אתה בטח לא זוכר אותו היום. אבל הכנסת לא תיארה, אף פעם כמעט, מי כתב עליו? מי כתב עליו? יום אחד בא, היה חנוכה, זה היה, לזכור, המתח היה עצום, זה היה לא רחוק מרצח רבין. כן. חב"ד הגיעו לכנסת עם איזשהו מגש. כן, וחב"ד הרי היו מאוד פעילים בבחירות 96, ופעלו כן. אותם בהסתה נגד רבין וכו'. כן. בא חבר הכנסת הזה לאנשים שבאו עם המגשי סופגניות, דחף את הסופגניות, כל הסופגניות התפזרו על המצפה, באיזה סם כזה בהתפרצות. לפי דעתי, מתבייש בעצמו שפתאום פרץ. אבל מה? בערב, זה פתח את כל מהדורות החדשות. הוא היה גיבור היום. אתה מבין, כשהוא מגיש הצעות חוק, אף אחד לא מתעניין. כשהוא עושה עבודה, אף אחד לא מתעניין. פתאום, בדבר הזה, פותח את מהדורות החדשות. כן, אבל, כלומר... עכשיו, זו דוגמה קיצונית. לא, אני שומע אותך, אני אומר, אוקיי, להשאיר את התקשורת, מה שנקרא, זה... אז פתרנו את חברי הכנסת מאחריותם. האחריות היא שלהם, לא של התקשורת. אני יכול להשוות למקצוע שלי. כן. המקצוע שלי באוניברסיטה, כמתמטיקאי, אני לא אתכחש, יחסי ציבור. עוזרים. אבל הם עוזרים בפינות, הם עוזרים בהעצמה מסוימת, אתה לא יכול לקחת מישהו שלא שווה כלום, ולעשות לו יחסי ציבור, והוא יהיה זה. לא הוכחת, אין מה לפרסם. אין מה לפרסם, זאת אומרת, זה בכל אופן, יש פה משהו. עכשיו שם אתה באמת רואה שהכתיבה עליך היא מה שבונה אותך. ולכן אני חושב שגם אנשים שמגיעים, אני לא חושב שאנשים שמגיעים לכנסת מגיעים מושחתים. כשאני לא מושחתים שוב, לא במובן הפלילי, הם הרבה משוחררי טוב, הם באים ורוצים לעשות שינוי אמיתי. לא, התחלתי הרי בשאלה, לכמה מעמיתיך במחלקה למתמטיקה היית מציע ללכת לכנסת, או האם אתה חושב שטוב היה לכנסת לו היו בה יותר מתמטיקאים? שאתה אומר, גיליתי שמתמטיקאים והכנסת זה לא נדבק. קודם כל זה לא כל כך נדבק, אני לא חושב שהמתמטיקאי הטיפוסי. כן. וחלק מהמתמטיקאים הם כאלה שאתה קורא עליהם בספר של מה. כן, הטיפוסים שקראנו להם ססגוניים קודם. כן. אבל אני הייתי כן חושב שאם בכנסת היה יותר אנשים שמגיעים ממדע, זה היה מאוד משפר את הפעילות של הכנסת. גם אנשים שיכולים לדון באופן רציונלי. אחד הדברים הקשים, אגב, הוא קשה לפרופסורים, וזה פרופסורים הם בעייתיים, וגם רבנים. כן. הם רגילים לדבר בפני קהל שהם הסמכות. גם פרופסורים וגם רבנים. פוליטיקאים יש להם את היתרון. הם מבינים שצריך להתפשר. הם מבינים שלי יש עמדה, אבל האיש שמולי יש עמדה אחרת. זה כבר לא משנה אם אני צודק או לא צודק. זה כבר, יש כאן איזה מערכת של יחסי כוחות. אני חייב להתחשב לא רק בצדק שלי, אלא גם בכוח שלי. לציבור לפעמים קשה להבין את זה, אבל אני כן חסיד של פשרות. לפעמים גם לי מאוד קשה. איך הצבעת בזה? אתה בא לאנשים ממך, איך יכולת לעשות דבר כזה? מה אתה היית? עד שהייתי בכנסת, כל השכנים שלי חשבו שאני נורא חכם.
וכשהייתי בכנסת, אני יכולה לגשת על האישה בסופר, ולהגיד, אתה אידיוט. ידעתי שאתה כזה מטומטם, איך אתה יכול להסביר את זה? ויכול להיות שהיא צודקת, זה העניין, יכול להיות שהיא צודקת, בגלל שבנושא הספציפי הזה, קודם כל יכול להיות שהיא צודקת לגופו של עניין, ב' יכול להיות שהיא לא יודעת. שאתה התפשרת על דעה נכונה לטובת משהו אחר. ברור, בגלל שזה ברור, ושאתה עושה, אתה כפוף להסכמים קואליציוניים, שבדרך כלל אני חושב שצריך לכבד אותם. וכשרות ואחרת, זה עולם קשה, מסובך, הוא מאוד שונה מהעולם המתמטי, אבל אני לא הצטרפתי שלחתי. תראה, גם היה לי, במרכאות הייתי אומר, מזל, צרותיהם של ישראל היו מזלי באותה שנה. התעוררה בעיה באותם שנים, משבר קשה בין ישראל לבין יהדות ארצות הברית, בנושא שקראו לו חוק ההמרה. זה היה אחד השלבים. כן, אני זוכר. מי הוא יהודי. כן, ענייני גיור וכדומה. כן. עכשיו, ואז אני נכנסתי לנושא הזה באופן מאוד עמוק. רוב פעילותי בכנסת הייתה סביב הנושא הזה יומם ולילה, אבל שהיה לי טעון יחסי. היתרון היחסי שלי הייתה מצד אחד שאני אורתודוקס, מצד שני ביליתי הרבה בארצות הברית והבנתי את הרגישות של יהדות האמריקאית, כן. וגם אני חושב שעזר לי שאני יכול לחשוב רציונלית. יכלתי לעשות, אז אני לא יודע אם אתה זוכר, הוקמה ועדת נאמן כדי לנסות כן, אלה נושאים שאני, גם אני יחסית בקיא בהם, כן, בקיא בהם יחסית, כן. עכשיו, אני לא הייתי חבר ועדת נאמן, ששבדה הוקמה ההחלטה של בלי פוליטיקאים. כן. נאמן, תוך כדי שירותו בוועדה, התמנה להיות שר אוצר. כן. הוא הרגיש שהוועדה כל כך חשובה, הוא התשנה שהוא מוכן להיות שר אוצר, בתנאי שהוא ממשיך בוועדה, אני זוכר, כן. אבל אני הייתי במידה מסוימת המויצי ומייבי בענייני הוועדה. כל מה שהיה משבר, אני הייתי מתערב ועושה ככה ומטה ככה. וגם אני חושב שהצעתי להם הצעה של לפחות מאוד שיפחו אותי, לא, יש סיבה לפייסו לפרטים, כל השנים שהיא פעמים בהסתכלות קצת מרוחקת, קצת של מתמטיקאי שיודע לקחת צד אחורה ויודע לחשוב על בעיה גם עליה וגם על הדוגמה הנגדית. זאת אומרת שיכול לראות את הדודים השונים. מבחינה זאת, היה לי מעניין, לא הרגשתי שאני מבזבז את הזמן, אבל זה עולם אחר. זה באמת עולם אחר. כלומר, שלו יכולת, היית רוצה להמשיך פה? תראה, חשבתי בשלב מסוים להמשיך. אני הייתי פעיל בניסיון להקים מפלגת מרכז. הייתי חבר בקבוצה שאגב קיימת עד היום, קצת בשוליים, קבוצת ירוחם, שהמטרה שלה היה להקים תשתית אידיאולוגית מפלגת מרכז, כן. כדי לא להיות אותה מפלגת מרכז שקמה. אם אתה זוכר, אמר, אז אחד מראשי היתרות שלנו זה שאין לנו אידיאולוגיה, אנחנו לא מחויבים לאידיאולוגיה. שבעיניי זו הייתה אמירה נוראית. תמיד היו אנשים, אתה זוכר, באו מפה, כן, כן, אני זוכר. באו משמאל. ואני חושב שאידיאולוגיה של מפלגת מרכז היא בעייתית, היא מאוד מתקשה להחזיק מעמד בפוליטיקה בעולם כזה. אבל חשבתי שאפשר, רק בסוף הכוחות... אז זהו, האם זה בסוף נתקלת באיזה קיר של מציאות שאמר, טוב, הנתיב מבחינתי להתקדם הוא המתמטיקה ולא הפוליטיקה, או שהגעת לצומת ואמרת, אני צריך להכריע בין זה לזה? זה לא היה בגלל שאני לא יכלתי, שהייתי צריך להכריע את המתמטיקה. גם כשנתקלתי בקיר, הצטרפתי אז, אני ככה הייתי מחובר מאוד עם דן מרידור, ואז זה הצטרף עם ליגון שחק, כן, זה הבסיס של אותה מפלגת המרכז, כן. אבל ואז היא הפכה להיות משהו נוראי בעיניי. אני הייתי ברשימה שלי, הייתי מועמד בכנסת, ופרשתי לפני הבחירות. זה לא, אתה רואה, זה לא זכרתי. כשפרשתי, אנשים נדמו, מה זאת אומרת, אתה במקום ריאלי, אז זה שהתקשר אליי אחד מהאנשים, שהיה לי קשר, אלכס, אל תפרוש. אני לא יכול לעשות את זה, אני לא יכול להאמין, אני לא אצביע למפלגה הזאת, אני יכול להיות ברשימה שלה. אמר לי, לא משנה, אחרי הבחירות, תיקח את המנדט ואנחנו ביחד נעשה דברים גדולים. אמרתי עד כאן, אבל גם אני אגיד לך בכנות, אל תחשוב שהייתי כזה צדיק, היה לי ברור שהבלון הזה יתפוצץ. באמת, המקום שבו הייתי, שהיה ריאלי בסקרים. בדיעבד לא היה ריאלי. בסקרים אז היו 14, אני הייתי במקום 12. כן, קיבלו 6 נדמה לי. קיבלו 6. כן. אבל אני ראיתי את קודם כל,
מתמטיקאים יודעים מה זה נגזרת. ראיתי שאתם התחילו ב-20, ירה 14 וזה, אבל גם היה לי ברור שזה לא יחזיק מעמד. המריבות לא יכולו להתאפק שם במריבות אפילו עד הבחירות. אגב, היום, אני כמובן לא שואל למי, אבל האם קל לך היום להחליט במי אתה תומך? תראה, אני המצביע שעליו באמת המפלגות צריכות להתמודד. כלומר, אתה המתנדנד. אני המתנדנד. ואני לפעמים הצבעתי משיקולים קצת אידיוטיים, אני מודה. מה, של לעשות דווקא למישהו שלא יודע שאתה עושה לו דווקא? אני לא עושה דווקא, אני אגלה לך מי הצבעתי בפעם האחרונה, שידעתי שהוא לא יכול להתחוז. כך בחשבון שאתה לא מגלה רק לי, אתה מגלה פה לעוד כמה אנשים. בבחירות האחרונות הצבעתי פעם ראשונה בחיים שלי, שהצבעתי למפלגה דתית. אוקיי. בחיים לא הצבעתי לא למפד"ל ולא לציונות הדתית ולא לכל המפלגות הדתיות. אני אף פעם לא הרגשתי בנוח להיות במגדר. הצבעתי לבית היהודי. אוקיי. בגלל שידעתי שהם לא יעברו. כן, זהו, זה כבר היה, כלומר, ערב הבחירות... היה די ברור שהם לא יעברו. כלומר, הצבעת בפתק, סוג של פתק לבן. לא, זה לא לבן. רציתי שהכישלון שלהם לא יהיה כל כך גדול כמו שהוא היה בסוף. אוקיי. כדי לא למחוק אותם מהמפה. המפלגת הציונות הדתית עם בן גביר זה היה בעיניי קטסטרופה. ובעיניי זה, אמרתי, אם הבית היהודי היה מתקרב, לא עובר, אז לפחות הוא היה שורד, ולבחירות הבאות היה מה לעשות. טוב, זה ממש הצבעה של חוכמולוג. נכון. מודה בהשפעה. כן. נכון, מודה בהשפעה. אני מודה לחלוטין. הזכרנו, כלומר, אתה הזכרת את הבית הפוליטי שלך, אז בוא, רצינו לדבר גם על ספר שהוא ספר לא מהעולם המתמטי, אלא מהעולם האישי. בית אב. כן, בית אב. עכשיו, אצלך זה מסובך, כלומר, יש ספר שבנך הוציא למעשה כאילו בשם אביך. זה לא בשם, זה כן. מבוסס על הקלטות. נכון, כן. שלי בשנתו האחרונה, ביתי הייתה זו שהקליטה אותה, ובני, עשאל, נהיה סופר הבית. הוא כתב ספר על פציעתו וכל... נכון, אז זהו, יש לו את הספר, הוא כתב 2 ספרים, אני זוכר נכון, ספר אחד הוא ספר על פציעתו במלחמת לבנון השנייה ועל השיקום שלו, והוא בעצם כתב את הספר שאביך לא כתב אלא דיבר. כן. כמובן הרחיב אותו הרבה, והלך ללמוד, עשה. באותה תקופה הוא היה סטודנט לרפואה, חשבנו שהוא כבר הולך להיות היסטוריון, שהוא השקיע בזה הרבה, בהשלמת פרטים וכו'. זה היה חוויה בפני עצמה. כן. נכון, אז זה הסיפור של... אתה דור הביניים שלא כתב, מה שנקרא. יש את אביך ויש את בנך, ומה עם הספר שלך? לא מעניין עד כדי כך. ספר המתמטיקה הפופולרי, אתה תצליח לכתוב את ספר המתמטיקה הפופולרי. לא, אתה לא חושב? אני חושב שאני כישרון לזה. אוקיי. כתבתי כמה ספרים כספרי מחקר, וכתבתי פעם אחת בשיתוף עם 2 חברים, ספר לימוד במתמטיקה בעברית. כן. אבל אני לא, אין לי את הכישרון הזה, זה מאוד קשה לכתוב ספר פופולרי. אבל בכל אופן, בית אבא אצלנו, היה לו גם היבט מעניין מבחינה דתית, משום שאבא שלי מווילנה, הוא גדל בבית שלא היה דתי. ובעצם אבא שלי גם כן לא היה דתי כל השנים. אתה יודע, ניח תפילין בבר מצווה, משהו כזה, בבית כנסת, בחגים, אתה יודע, כמו יהודים שלו. אבל לא היה דתי. וקרה כאן משהו שקשור אליי. כן. כשאני הייתי תינוק, ממש בין מספר חודשים, חליתי במחלת דם מאוד קשה. והמחלה הייתה כזאת שאז דיברו ככה, היום כבר כנראה לא מדברים עם ההורים ככה, הרופאים אמרו להורים. הייתה סכנת חיים ואמרו להורים. אמרו להורים, לא רק אמרו להורים, אמרו, אל תתקשרו לילד, אין לו סיכוי. ככה דיברו אז. אוקיי. אבל אני נקראתי על שם סבי, שנהרג בשואה, וגם היו, אמא שלי כל מיני הפלות בדרך, ולפני לאחות שהייתה גדולה ממני בשנה, לצערנו הרב, ונפטרה לפני 7-8 שנים, והם נלחמו עליי משהו פשוט לא יאומן, הביאו מנקת, ויפסו לכל הרופאים, הלכו לרבנים. והצילו אותך, כלומר, עינינו הרואות הצילו אותך. הם נדרו נדר שאם אני אבריא, הם יהיו דתיים, התחילו לשמור. עכשיו אני שואל אותך, כלומר, אתה רציונליסט מתמטיקאי. כן. זה דבר משונה. אני לא נותן לזה שום משקל רציונלי, אבל
אבל זה משקל שהבית התחיל להיות. זאת אומרת, הבית התחיל להיות מאוד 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 בהדרגה. מאוד בהדרגה. זה לא היה שיום אחד הם התחילו הכל. למשל, אני זוכר את אבא שלי מתפלל כל יום 3 פעמים ביום, כן. ולא מניח תפילין. כלומר, הוא היה מתפלל שחרית בלי להניח תפילין? למה? כי לא היה לו... למה? בגלל שהתפילין שלו עבדו לו בשואה. היה לו תפילין. כן. היה לו נורא קשה לעשות את זה. מתי הוא התחיל להניח תפילין? אחרי מלחמת 6 הימים. אבא שלי היה מאוד לאומי, הוא היה בית"רי. הוא הלך כל השנים בלי כיפה. ממש ב10 שנים האחרונות הוא התחיל להיות איש של כנסת. הכל היה איזה הדרגתי כזה. אני זוכר בתור ילד למשל, בבית, שמירת שבת לא הייתה בדיוק כמו בבית דתי. למשל, הדליקו אור בשבת. אוקיי. בהתחלה גם אפילו היו רואים טלוויזיה בשבת. אחר כך כשאנחנו ילדים, הלכנו לחינוך דתי, זה התחיל להפריע לנו, וקצת היה זה, אז הטלוויזיה ירדה, האור שלנו קצת היה כזה, כאילו היה. אגב, אני חושב שיכול להיות שצורת הגידול הזה, דחפה אותי דווקא לדרך השלישית. כלומר, השפיע על הדתיות שלך באופן שמרכך אותה. אני חושב שכן, אני יכול לחיות עם העולמות השונים. אבא שלי היה מאוד קרוב לאדמו"ר ברחובות, האדמו"ר מקרצ'ליף, שהוא היה זה שאמר לו, הילד יחיה, אבל הוא בסוף התקשר אליו, לא בגלל שאבא שלי היה מאוד רציונליסט, לא בגלל שהוא האמין שבגלל שהוא אמר לי... אתה יודע, הילד יחיה, זה מה שנקרא 50% סיכוי שהוא צודק, וכן. אבל הרב מקרצ'ליף הזה היה איש מאוד לאומי. הילדים שלו, היו שם 2 אדמו"רים, הם בסוף נפרדו, אחד נשאר בכל אחד כזה, הם הצטרפו, אחד מהם נהיה חבר מרכז חירות, תנועת החירות, בקישור של אבא שלי. אוקיי. הוא היה מאוד ארץ ישראל השלמה, דברים כאלה, האדמו"ר הזה. וזה מה שקשר את אבא שלי, ואבא שלי מאוד עזר לו בתור עורך דין, הוא אז בנה את המוסדות שלו, אז הייתי קשור לעולם הזה. גרנו על גבול רמת גן בני ברק, ואני מאוד הרגשתי בנוח, בשתי בעלי הקטנים של בני ברק, אבל גם הרגשתי תמיד בנוח באוניברסיטת תל אביב, שזה אולי המעוז הכי חילוני במדינת ישראל, נכון? כן. אז אני מרגיש בנוח בכל העולמות האלה, אני באמת מרגיש בנוח. זאת אומרת, אני לא אומר שהם לפעמים לא מתנגשים, יש איזה שיתוף של חיים גורי, איך זה אומר, אבל כאילו הוא אומר, אני כיתת יורים שיורה בי בעצמי, אז לפעמים אני גם את זה מרגיש. לא, זהו, כלומר... אני לגמרי, באמת, אני מרגיש בנוח בשתי בבני ברק, של חרדים, כמה שרבתי עם החרדים, אני גם אוהב אותם. לא, אבל אם אני שאל אותך באמת את השאלה הכי משונה, למה אתה דתי? למה? זה שאלה שלא של תוכנית כזאת, אני אגיד לך. אני גם אפילו לא אוהב להגיד שאני דתי. מה שאני אומר, אני יהודי שומר תורה ומצוות. אוקיי. בגלל שאני אפילו לא יודע היום מה זה להיות דתי, ומה פירוש... אתה חובש כיפה, אתה שומר שבת, אתה אוכל כשר. שומר תורה ומצוות. כן. במה בדיוק אני מאמין? אני כבר לא עוסק בזה. אתה מבין, דיברנו קודם על האורח שלך בתוכנית חיים סומפולינסקי. כן, אבל סיפרת לי ששמעת את הפרק שבו הוא התארח. שבו זה על ההתנגדות שלו לבחירה החופשית. אז זה הופך אותו ללא דתי? דתי. טוב, סיפרתי לך, אבל אותו לא שאלתי את השאלה למה, אותך שאלתי את השאלה למה, ואני אומר, למה בעצם? למה? אתה יודע מה, אני אענה לך דווקא כמו מתמטיקאי, אתה מכיר, שכחתי איך קראו לו, מתמטיקאי שטען, שכל אדם צריך להיות דתי, אתה יודע למה? יש איזה, הוא אומר ככה, תראה, ההסתברות שיש שריב, יש גן עדן, זה נורא נורא קטנה, אבל היא קיימת, אף אחד לא יכול לקרוא. זה פסקל, זה האימור של פסקל. האימור של פסקל, כן. אז לכאורה, אם אתה דתי, מפסיד הנאות העולם הזה אולי, אבל בהסתברות קטנה אתה מרוויח המון. אז אם מסתכלים על התוחלת, כדאי לך לדעתי. כמובן זה... כן, אנשים שעוסקים בהסתברות, כן. לא, אבל תראה, אני מאמין באופן מאוד חזק שיש משמעות לחיים שאני חי אותם מעבר לעיר עיניו, ושאני חלק ממסורת שמאוד חשובה לי. ושיש בי משהו כבן אדם שהוא לא רק אטומי וזה. כלומר, אתה לא מטריאליסט במובן הזה? ממש לא. אוקיי. ממש לא. זאת אומרת, אני חושב שיש בי משהו, אני אפילו יותר קיצוני, בכלל אני לא יכול להוכיח לך את זה. אז אני מוכן אפילו לנסח את זה, אנחנו מתמקיים בזליל. כן. נניח שזאת האמת, והכל מטריאליזם, אני רוצה לתת משמעות למטריאליזם הזה שמעבר
אוקיי. למטריאליזם. אתה אומר, גם אם זה לא, אז טוב לי להעמיד פנים שזה כן. זה לא להעמיד פנים, אני חושב שזה עושה אותי אדם יותר טוב, זה נותן משמעות לחיים שלי, זה נותן לי את הרצון לתרום לחברה, זה נותן לי רצון לחנך את הילדים שלי, זה נותן לי רצון לקדם את העולם, ואם הכל כלום, אז זה ניאליזם כזה שאין לי מה לעשות בחיים. אגב, את אותו סוג תפיסה אתה מפעיל, כיוון שאני קורא קצת פילוסופיה של המתמטיקה פה ושם, אז הוויכוח הזה, האם המספרים הם דבר אמיתי בעולם או לא דבר אמיתי בעולם, אז יש לך עמדה גם בעניין הזה? ממש לא, היא גם לא מטרידה אותי. לא מטרידה אותך. שואלים אותי די פעם אנשים חשובים, ואנשים זה, לפעמים קשה לחשובים שזה לא יודע, תראה, כשאני עושה מתמטיקה, אני אגיד לך בכנות, אני עושה את זה, קודם כל לא אתכחש, שאני נהנה. וברוך השם גם הצלחתי, אז עוד נותן לי, זה מגדיל את רמת הסיפור. כן. אבל אני גם נהנה בכך שאני מרגיש שאני חלק ממדינת ישראל, שהיום להיות מדען חשוב גם כלפי העולם וגם כלפי התלמידים, שמחנך, אני מקדם את המדינה בכך שאני עושה מתמטיקה יותר טובה. אני לא יכול, אתה יודע, היו לי הרבה ביטויים בישראל, אתה יכול לתאר לעצמך. אתם מספיק פרסים ומספיק זה שתיכנס לוויקיפדיה, אתה תבין. כן, יכולת, כן. מכאן ועד החדשה. זה אפילו לא מדקדק לי לקבל אותם, בגלל שאני כאילו מרגיש שעשייתי פה היא בעלת משמעות, אני רוצה להגיד אינסופית ולדורי דורות, אבל יש לה איזושהי משמעות במעל ומעבר לזה שהייתי שם לקבל עוד... וזה מתקשר גם לסיפור של אביך, כלומר זה בא גם משם, או בעיקר משם? אני גדלתי בבית עם תודעת שואה, אני רוצה רגע להדגיש, אבל תודעת שואה לא טראומת שואה. רק כשגדלתי הבנתי שהייתי צריך... כלומר, אתה לא רואה את עצמך כדור שני? אני ממש רואה כדור שני, אבל בלי הטראומות של דור שני. איך? כלומר, הדור שני, אז אומרים, אני חושב, טראומה וכולי. ממש לא גדלנו ככה, היינו בית שמח ומאושר, למרות שההורים שלי עברו דברים קשים. בייחוד אמא שלי, שהיא דווקא לא דיברה על זה אף פעם. כן. רק בספר הזה, שכתב הבן שלי על אבא שלי, היא דיברה, היא קצת פתאום דיברה. אבא שלי כן היה מדבר, חוק שלי בהבדל ביניהם, שאבא שלי היה לוחם. נכון, זהו, אביך עבר את השואה, כן, לא כאדם שאיכשהו שורד במחנות. אמא שלי הייתה בחורה צעירה, גיל יסודי תיכון כזה, שברחה והייתה, היא לא הייתה במחנות, אבל הייתה ביער, שזה סיפורים מאוד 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 קשים. אבל סיפורי שרידות. אבא שלי היה לוחם במחתרת גטו וילנה, אחר כך הם ברחו בבריחה המפורסמת הזאת בראשות אבא קובנר ליערות, הוא היה בפרטיזנים, שהוא גמר עם הפרטיזנים, מאחר הוא היה עוד בית"רים ביהדותו, הוא היה באצ"ל, היה פעיל עלייה לעלות עולים מרומניה לישראל, היה לוחם באצ"ל פה בסיפור, מה שנקרא, בסיפור השואה והגבורה, קל יותר לחבר אותו באופן טבעי לצד של הגבורה. נכון, אבל לא, אני גם בהחלט זוכר את הצד של השואה, אבל זה משפיע עליי עמוק עד היום. אני באמת מרגיש שאנחנו זכינו לחיות בדור, שכל הדורות הקודמים בעם היהודי לא יכלו לחלום עליו, אנחנו אפילו לא מעריכים את גדולת השעה שלנו. אנחנו מדברים על הצרות שלנו, ויש לנו פה... קמים בבוקר וקשה. קשה. כל דור ודור בעם היהודי היה מתחלף איתנו בצרות, נכון? כמעט כולם, כן. אני חי בתודעה הזאת. אני אומר, אני זכיתי דור של קיבוץ גלויות. תראה, אספר לך סיפור על הבת שלי ועל החתן שלי. יש לי חתן בחור אתיופי. כן. הוא שעלה לארץ בגיל 9, היה רועה צאן. לא רק שהוא לא למד בבית ספר, ההורים שלו לא למדו בבית ספר. והוא היה חברותא של הבן שלי בישיבה, היו בישיבת ההסדר במעלה אדומים, אחרי זה שניהם היו מ"מים באותה פלוגה בגולני, עשו תאונות. גדוד 51, אם אני זוכר נכון, כי אני זוכר את סיפור הפציעה פשוט, אז כן. של הבן ישראל, והוא שילח, עשאל שילח אותו לבת שלנו, שקד. ותשמע, אני מסתכל על הבחור הזה, אז מעבר לזה שהיום הוא רופא בכיר בסורוקה, הוא מנתח של סרטני גרון ושל זה, פשוט מדהים, זה סיפור
שזה מרגש בפני עצמו. אבל אני מסתכל על הבן שלהם, יש להם 6 ילדים במחשב, יש להם בן אחד שאני חושב כמו שהאמריקאים אומרים, בקליפת אגוז הוא ממצא את כל הסיפור היהודי של המאה ה-21, כן, או המאה ה-20. בחור אתיופי, נראה אתיופי, וחוצה אתיופי, כן, ששמו איסר. על שם אביך. אז תחשוב, ילד ממוצא אתיופי עם שם יהודי פולני, איסר. אני חושב שבקליפת אגוז אתה רואה את הילד, אתה מבין למה זכינו. באמת, מה שלא זכתה לראות שפחה על הים, כן, אנחנו באמת... אגב, מעניין לגבי הילד הזה, זה דבר מאוד מעניין, קראו לו איסר הלל, כאשר כבר הייתה לקרוא לו הלל, קראו לו בשנות הלל. רק כשהוא בתיכון, הוא החליט שהוא רוצה להיות איסר. ולא בגלל שהוא רוצה להיות אשכנזי, הייתי אומר, הפוך. לא, אשכנזי, כלומר, בסוף אדם שצבע אורו כהה, הוא לא יכול להתחזות לאשכנזי. הוא דווקא החליט, הוא ילד שיש לו דעות. והוא מתפלל בקפידה רבה בנוסח הספרדים, לא נוסח ספרד, נוסח הספרדים. אביו האתיופי לא מקפיד על זה כך, לא אכפת לו להיות שקנוס, להשתכנז. אביו מאוד השתכנז, דווקא הוא מאוד חשוב לו, אבל הוא רוצה להיות איסר. זאת אומרת, גם עכשיו זה הוא קרא על הסבא ולמד על הסבא, וגם אני חושב שבאיזשהו מקום הוא מבין את הייחוד הזה, שהוא מבין שזה משהו מאוד מיוחד. אז אני אומר, תשמע, בדברים האלה אנחנו לא, אנחנו זכינו, אז זהו, אז אני לכן תמיד אופטימי. כמה מנכדיך היו מתמטיקאים או מדענים בכלל? אם תלוי בי, מדענים לא אכפת לי, מתמטיקאים, אתה לא ממליץ? לא, יש לי נכד אחד שהוא כבר בן 8, באמת נורא מוכשר, נורא מתעניין, הוא מודיע שהוא מתמטיקאי. נקווה שישנה את דעתו. למה? כלומר, חוץ מזה יש איזה מין אמירה כזאת שכל בעלי המקצוע, עורכי דין אומרים אני מקווה שהבן לא יהיה עורך דין, ואז הוא נהיה עורך דין, והרופאים אומרים שלא יהיה רופא והוא נהיה רופא, למה אתה אומר את האמירה הזאת? בכנות. כן. בגלל שאני גם רואה את חסרות המקצוע. זה מקצוע מאוד מבודד. זה לא מתאים לכל אחד. זה מתאים למישהו, אני יודע שאני טיפוס כמותי, כן, זהו, כלומר, לא מתרשם שיש לך איזו בעיית בדידות. אני למדתי באוניברסיטה תוך כדי התיכון, ובאותה שנים הייתי גם מדריך בבני עקיבא וגם יושב ראש מועצת תלמידים. יכלתי להחזיק את הדברים האלה בעוד עולם אחת. זה לא פשוט. לא שסבלתי, אני לא חושב שבעצם מקצוע מבודד. אני אמרתי לך, אני יכול לספר לאשתי מה אני עושה. ויש כל כך הרבה דברים אחרים בחיים. הבדיחה בקרב מתמטיקאי אומרת ש-there is nothing mathematician cannot achieve once he quits mathematics. אם אנשים נורא מוכשרים, במתמטיקה צריך להגיד את האמת, קוראים טרגדיה למי שלא מתמטיקה לרובם. אתה מישהו בחוץ לא רואה את זה, ואני רואה את זה. קודם אמרת, זה מקצוע מתסכל מאוד. אבל גם לא, זה עוד לאנשים שנשארו. אתה בא לשנה ראשונה באוניברסיטה, מי בא ללמוד מתמטיקה? אנשים שהיו בעשירון העליון, כן. יודעים שזה מקצוע קשה, נכון? אנשים שהיו בעשירון העליון בכיתה שלהם ללמוד מתמטיקה. עכשיו יש לך כיתה גדולה, מישהו חייב להיות בעשירון התחתון, נכון? פתאום אנשים שהתרגלו כל השנים להיות הכי חכמים, פתאום חוטפים אותם. כן. זה מאוד קשה, ואתה יודע מי... יש לי בן שלמד מתמטיקה באוניברסיטה בגיל צעיר מאוד, וראיתי כמה זה, כלומר ראיתי שזה קשה. כן. ומי שורד? עכשיו אני אגיד לך עוד דבר, מי שורד? זה אלה שיודעים ליהנות מכישלונות. זה שוני עצום בין מתמטיקה לבעלי מקצוע אחר. תיקח בעל מקצוע, אתה עיתונאי, נאמר ברוב השנים, אתה רוצה לכתוב כתבה, אתה רוצה לכתוב מחקר על העם היהודי וכו'. כן. אתה תיקח חודש עכשיו, נניח לכתוב את המאמר. יכול להיות שזה ייקח לך חודשיים, ייקח לך 3 חודשים. כן, הוא יהיה יותר טוב, הוא יהיה פחות טוב, בסוף כמו שאומרים, זה אמירה בעיתונות, עוד לא יצא עיתון עם עמוד ריק. כן. נכון, אבל אני רוצה לדבר בזה, אני אומר, יש הרבה, זה יכול להיות טוב, יכול להיות טוב מאוד, יכול להיות שלא. אנחנו עובדים על בעיות שהן הרבה פעמים 0-1 game. או שאתה פותר אותם, או שזה לא מעניין. לפעמים זה גם מעניין, אפשר לפרסם תוצאות חלקיות, אני לא רוצה להציג את כל כזה. אבל אמרת תסכול. עכשיו תראה, זה בעיות שאנשים מתמודדים איתם הרבה שנים, אחרת כמעט הייתי אומר, הבעיה לא מעניינת. אם אתה קראת את הספר של סינג על הבעת פרמה, כמה אנשים התאבדו בדרך
בגלל שלא... אגב, מתמטיקאים באופן כללי הם אנשים עם, נגיד, חלקם עם תוחלת חיים מפוקפקת. וגם יציבות נפשית מפוקפקת. אבל העיסוק במאות האלה יכול להיות נורא מתסכל. אתה יכול ליהנות מזה רק אם אתה נהנה מכישלונות. אסביר לך, אני גם אראה לך בדוגמאות, עוד פעם, בדידי אבא עובדה, שכישלונות מקדמים אותך. הייתה בעיה במתמטיקה שעבדתי עליה לפני הרבה שנים, עוד מהדוקטורט, אחרי הדוקטורט, ונורא רציתי לפתור אותה, פיתחתי דבר שנראה לי פנטסטי וקיוויתי נורא שאני יכול לעשות, ובאמת אם הייתי פותר אותה בצורה הזאת, זה היה משהו מרהיב וטכניקות חדשות ולא הצלחתי. לימים הבעיות גם נפתרה לי, כדי שהם מתמטיקאים, אחד אמריקאי ואחד איטלקי, בשיטות אחרות לגמרי. טוב, שזה אולי עוד יותר מתסכל, כלומר לא רק שאתה לא פתרת, אלא שמישהו אחר כן פתר. לא, דווקא אני לא כזה תחרותי, אוקיי. לא זה, אני כבר למעשה קצת תיאשתי מפחות הרבה. אבל יום אחד הייתי בשיקגו ושמעתי הרצאה על בעיה אחרת. ופתאום הבנתי, תוך כדי ההרצאה, שכל הכישלונות שלי בבעיה היא כל מה שפיתחתי שם, שלא הצלחתי לסיים כאן, יפתרו את הבעיה הזאת. תוך שבועיים כתבתי את המאמר שפותר את הבעיה האחרת. זאת אומרת, באיזשהו מקום, כישלונות שבהם פיתחת דברים יפים ומעניינים וטובים, יועילו שם. אני אגיד לך שאני מבטיח לך שתמיד יקרה. לא, אבל הייתה לי גם הנאה מהכישלון, בגלל שהרגשתי שאני פתח משהו שהוא מאוד יפה, גם הוא לא יצטרך לפתור את הבעיה. כן. אז אני אומר, להיות מתמטיקאי צריך קצת נשמה, צריך, תראה, התחוש לקובלה, הכיפות והשועל. כן, כן. אגב, מתמטיקאים הם קיפודים מובהקים, לא? ואני אסביר לך. קודם כל, אני יודע שאתה תחשוב שאני מצטנע וזה, אני לא חזק במתמטיקה. אתה מצטנע, אבל בסדר. אני אסביר לך. אתה לא חזק אולי יחסית למתמטיקאים אחרים. טוב, אני אסביר לך את ה... גם איינשטיין הרי לא היה חזק במתמטיקה. לא היה חזק במתמטיקה. מה זה חזק? תיתן לי שאלות שנותנים לה באולימפיאדה מתמטיקאים, כן. אני לא רוצה לפתור אותם בדרך כלל. אבל אני שועל במובן הזה, מה זה השועל? אני מניח שלקחת את זה כן, מברלין, ודאי. כן, אז השועל זה מישהו שמשוטט ומחפש. באמת יש לי כישרון. להיכנס לתחום, להביא משהו מתחום אחר, ופתאום לתת נקודת מבט חדשה, שלפעמים אפילו משנה את בני התחום. הסיפור הכי מעניין שיש לי בנושא הזה, זה סיפור איך הגעתי, אני עושה בשנים האחרונות, בתורת הקודים מתקני שגיאות. קודים מתקני שגיאות. צריך להיזהר, בעברית זה לפעמים נשמע אותו דבר. יש תורת הצפנה, אתה שולח שידור, אתה קוד, שמצפין את השיחה כדי שלא יבינו אותה. כן. אבל הנושא השני האחר זה קודים, זה נוהלי תיקון שגיאות, צריך לקרוא לזה בעברית. אוקיי. מה קורה? נניח היום אתה שולח אינפורמציה, אתה שולח סדרה של ביטים 0-1. כן. סדרה ארוכה, נאמר, של 1,000 ביטים. עכשיו, כשמשאירים אינפורמציה, נניח בעיתון, שאתה כותב בעיתון, לפעמים יש שיבוש. אבל העין, לפעמים אפילו לא מבחינה. ככה האבולוציה עובדת הרי. נכון. ככה האבולוציה עובדת. האבולוציה עובדת, וגם העין שקוראה את זה, לפעמים אפילו לא מרגישה בזה, והיא מרגישה, אז היא מבינה איך לתקן את זה. אבל אם מה ששלחת זה הסכום, הצ'ק שכתבת, שנשלח בבנק. ויש טעות, כן, אז זו בעיה. אז זאת בעיה. אז זו שיטה שמאוד התפתחה ב-70 שנה האחרונות, אבי השיטה זה שם הגדול, אבי תורת האינפורמציה, שאתה מעריך את האינפורמציה, אתה במקום לשלוח, נאמר, 1,000 ביטים, אתה תשלח 1,500 ביטים, 1,200 ביטים, והביטים הנוספים ילמדו אותך איך לתקן שגיאות, אם יש... אם חלו שגיאות בחלק, בגוף המרכזי, כן. בסך את זה בכל מיני שיטות. כן. טוב, יפה. עכשיו זה תחום מתמטי, כזה חצי מתמטי, חצי הנדסי, מאוד שימושי. כן. אבל לא עסקתי. לפני 15 שנה הייתי בפרינסטון, ניהלתי איזו תוכנית מחקר שם במכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון, ובא לבקר אותי, באו למעשה זוג חברים שלנו, ושהיו אצלנו, נשארו כמה ימים ביחד, ואז אשתו ואשתי נסעו לארץ, והוא פרופסור יוסי עופר, הוא פרופסור לתנ"ך ולשון
באוניברסיטת בר אילן. כן. ובעברו הוא גם מתמטיקאי, למעשה הוא למד תואר ראשון במתמטיקה ולשון. כן, בלשנות ומתמטיקה אנחנו יודעים הרי שיש, כן, יש בהשקה. ואז הוא נשאר אצלי, הוא רצה לשבת בספרייה, הייתה לי דירה גדולה, ממש כמה, תשאר אצלי, להפך. אני אשמח שיהיה לי קצת חברותה. כן, אמרת, אתה מתמטיקאי, הם אנשים בודדים. אז הוא נשאר אצלי, ויהודי נחמד בבית הכנסת, פיזיקאי בפרינסטון, הזמין אותנו לארוחת ערב בליל שבת. טוב, אמרנו לארוחת הערב, אותו פיזיקאי, ראוי להזכיר את שמו, נטפיש, שואל את יוסי, מה אתה עושה? כאילו, אז הוא אומר לו, אני עושה תנ"ך, זהו, אתה לדעת יותר, מה אתה עושה? אז יוסי אמר לו, מסורה. למרות שאותו נטפיש, הוא לדעתי, מה זה מסורה? אנשים בדרך כלל לא כך יודעים. מה זה מסורה? מסורה זה בעצם שיטה שהייתה מפותחת מאוד, במיוחד פותחה בטבריה, במאות השמינית, תשיעית, עשירית. הספר המפורסם שלה, זה כתר הרם צובע, שרק עליו אפשר לעשות תוכנית שלמה. ספר יפה של מתי פרידמן, אגב, על כתר הרם צובע. זה ספר קצת קונספירטיבי, הייתי אומר. יש הרבה ספרים, כן, נכון, מאוד מעניין. מה קרה לזה, ואיך המוסד הביא את זה לארץ, סיפורים שונים. אבל אז יוסי עוסק, עכשיו, מה זה המסורה? נגיד לטובת הקוראים, מאזינים, כן. שהספר מסורה, כמו כתר הרם צובע, מה מטרת המסורה? מטרת המסורה זה לשמר את הטקסט. עד המאה השביעית-שמינית, הטקסטים של התורה והתנ"ך היו מאוד משובשים. כתבי יד היו יכולים להיות לפעמים די שונים אחד מהשני. ובדברים שנראים לנו אולי לא חשובים, אבל את המילה יהונתן, איך אתה כותב אותה? עם A, בלי A. עם ו, בלי A. אז מרגע שאנחנו דורשים מכתרי אותיות, אז ברור שכל שינוי הוא, כן. אבל תראה, בתנ"ך, כשכתוב על יהונתן, בנו של שאול, לפעמים כתוב כך, ולפעמים כתוב אחרת, באותו פרק על אותו אדם. כן. למה? זה לא מה שמעניין במלא המסורה. כן. מלא המסורה מעניין איך, כלומר, והמסורה תגיד לך, הערת טיפוס, אז המסורה זה הטקסט התנ"כי, ובשולי הטקסט יגידו לך פה כתיב חסר, כלומר, פה בלי A. כן. אבל אם הם יגידו לך פה בלי A, אתה רואה שזה בלי A, אבל הם גם אומר לך, נניח 4 כמותו, ו7 שלא כמותו, כלומר, בכל הספר, בכל התנ"ך, יש 4 פעמים כך, ו7 פעמים... זה בעצם מהלך להאחדה של הטקסט התנ"כי. ולשימור הטקסט. כן. אז יוסי הסביר את זה לפיזיקאי נטפיש. נטפיש חייך ואמר, הבנתי, זה error-correcting codes. זה נועל תיקון שגיאות. כן. נכון? יש לך טקסט של 1000 ביטים, אתה מעריך את הטקסט, מוסיף לו עוד זה, כדי לתקן שגיאות, אתה מבטיח שהשגיאות לא יתקנו. כן. אני לא התלהבתי מההערה הזאת, אתה מבין? כאן אני חושב שאני מתמטיקאי טוב, במובן הזה שאתה פתאום מריח שיש כאן משהו. ויודע לנו, אנחנו גרו במכון לימודים מתקדמים, שזה בקצה אחד של פרינסטון, הבית של נדע, הקצה השני, אנחנו כמעט שעה הליכה. אמרתי, יוסי הוא מתמטיקאי. בדרך סיפרתי לו, מה זה error-correcting codes כמדע? לא ידעתי כלום, זה היה, אתה יודע, מכון מתמטיקאי, ידעתי מה זה, אבל אמרתי לו, תשמע, זה נורא מעניין, בוא ננסה לחשוב בעיניים של תורת אינפורמציה מודרנית, על המסורה. כן. במסורה היו מנגנונים שנכשלו. למשל, הגמרא בעצמה מודע, היא אומרת, איננו בקיאים ביתרות וחסרות. כלומר, חכמי התלמוד מודעים לכך שהנוסח שלהם הוא לא לגמרי בסדר. כן. והיו ניסיונות קודמים, והמסורה הטבריאנית היא זאת שבאמת הצליחה להביא, אתה יכול לראות 200 שנה אחריה. כן, להאחדה מקסימלית. כמעט האחדה. אז אמרתי לו, נורא מעניין לחשוב על זה במונחים של תורת האינפורמציה המודרנית. טוב, לקח זמן, אתה יודע, הוא היה סוגלי וסוגלי לארץ, משם בדיוק הבן שנפצע, ואחרי כמה שנים הוא היה בשבתון, שהוא אמר, אתה יודע מה, תשמע, אני לא יודע הרבה על, אני כל פעם זה ניקה לי בראש, אני לא יודע הרבה על error-correcting codes, אבל מה, אני אעביר סמינר לתואר ראשון, זה התואר שלי ראשון, מספיק שאתה יודע, טיפ יותר בסטודנטים, ואתה כבר ביניהם גאון. כן. והם ירצו, ואתה תבוא, וכל פעם, וזה כך היה. פה היינו פה, הם ירצו, כל פעם ישבנו אחרי הרצאה, שעה, שעתיים, ודסקסנו ממה שלמדנו, מה זה רלוונטי למסורה. בלי להתחיל יותר מדי, בסוף כתבנו מאמר משותף, שהופיע בתרביץ, שזה העיתון הכי חשוב במדעי היהדות, הכי כאב במאמר הזה,
מכירים, שמנתח את המסורה בעיניים של תורת האינפורמציה. עכשיו, למה הם התלהבו מהמאמר הזה? יש מאוד מאמרים על המסורה, אבל המאמרים הם תמיד על התוכן. כאן אנחנו ניתחנו את המנגנון, למה המסורות מסוימות הצליחו, למה אחרות לא הצליחו. אגב, מה שגיליתם זה שאלה שדומות יותר לתורה מתמטית מודרנית, אין אלה שהצליחו יותר? בסוף, המאמר שלנו אין בו שום מתמטיקה, הוא מאמר שכל אדם, אני מציע לך כך שיעורי בית לקרוא אותו, כן. אין שום דבר שאדם שצריך באמת לדעת מתמטיקה, זה יותר היה להפעיל את החשיבה המתמטית של תורת הקודים המתקני שניות על אבל מה קרה לי בכך? עד שאנחנו עובדים זהו, עד כאן לא חידשת כלום במתמטיקה. יפה. כלומר, כתבת מאמר בתרביץ שזה יפה. אבל רגע, לא, דילגתי, אמרת, זה לקח כמה שנים. אוקיי. תוך כדי כך, כל כך נכנסתי לתורת הנוהל מתקני שגיאות, שזה מה שהפך להיות תחום מרכזי. אני עוסק בזה ב-15 שנה האחרונות באופן כל כך אינטנסיבי. כתבתי על זה כבר כמה וכמה מאמרים. ממש לאחרונה, בזכות המסורה הטבריאנית נדחקת לתחום חדש במתמטיקה. השארתי אותו עם דברים שעשיתי קודם. זה השואל שלי. כן. ראיתי את הקשר פתאום לדברים אחרים שעסקתי בהם, אז פתאום באתי לתחום הזה שאני לא מומחה בו. עד היום אני קשה לראות את עצמי כמומחה בו. אבל בהיבטים מסוימים הבאתי נקודות מבט חדשות. לפני 3 שנים בערך, יחד עם עירית דינור, שפרופסור בוויצמן ועוד 3 פרופסורים פה, התחלנו לעבוד כולנו, סחפתי לשי עברה, שהסטודנט שלי פעם רון לבנה ושאר מוזס, פתרנו את הבעיה שהיא נחשבה כהכי חשובה והכי קשה בתורת הקודים. אוקיי. מאז אנחנו רק אוספים פרסים, ואיזה 3 פרסים קיבלנו על הפתרון הזה. הזאת. צלצלתי ושלחתי לנט פיש, ואמרתי לו, זה בזכותך. ארוחת ערב אצלך. אני חייב להגיד שמאז הייתי אצלו עוד 2-3 ארוחות ערב, זה לא היה עד כדי כך. כלומר, לא מכל ארוחת ערב כזאת נולד עיסוק חדש. אתה רואה, הערה כזאת יצרה לי שינוי בחיים. מבחינה זאת, אני לא קיפוד על השואה. זאת אומרת, אני כאילו כל השנים הייתי פתוח להתבונן, ולפעמים נתפסתי לנושאים. אני אפילו מלגלג על עצמי קצת, ואני אומר, אתה יכול לדרוש את זה לשבח, לדרוש לגנות, אני אומר, כמו ילד בחנות צעצועים. פתאום אני רואה איזה צעצוע חדש, שנורא מרתק אותי, מסתכן אותי, ואני נכנס אליו. והיה לי קצת את הכישרון הזה, באמת לגלות כל מיני פינות חדשות, או לבוא אליהם בנקודת מבט חדשות, וגם לתרום להם, אבל הלכתי לשם בגלל הילד שלי, הילד הסקרן, שמתעניין פתאום במשהו. זה קרה לי כמה פעמים בקריירה שפתאום עשיתי איזה שיפט קטן, לרוב עם איזשהו קשר עם הדברים הקודמים. מה שאולי מבטל את השאלה האחרונה שלי, כלומר, זו שאלה שאני אוהב לשאול כשאלה האחרונה, אני אומר, מה עוד היית רוצה לגלות? אז, כלומר, תלוי במה תתקל הרגל בחנות הצעצועים. קודם כל זה נכון, אבל תראה, אני מודע לכך שאני כבר סכן, הרגל אני לא יודע. אגב, זה עניין, מתמטיקאים סקנים, כלומר, זה קשה לך יותר לגלות היום או לפצח? אני חושב שזה קשה לי יותר, שזה לא לגמרי אגדה. אני יחסית נחשב כזה שנורא נורא פורה גם לעת זקנה. אני לא רוצה לעשות יותר מדי ניתוחים פסיכולוגיים על עצמי, אבל אני חושב לא, השאלה אם אתה מזהה בעצמך, אם אתה אומר, אני עכשיו מסתכל על הלוח, כן, זה לוקח לי יותר זמן. נכון, חד משמעית. מצד שני, יש לי הרבה יותר ניסיון, יש לי חזון, קצת פרספקטיבה. תראה, מה שקרה לי טוב, אני באמת, אני זה לך מצטנע, אבל אני גם אגיד לך גם דברים, אתה יודע מה, אני אצטט מישהו אחר. אוקיי. לפני 12 שנה, משהו כזה, הוזמנתי לתת יש בארצות הברית, יש להם 2 איגודים מתמטיים. American Mathematical Society, שזה האיגוד של כל הפרופסורים חוקרים, ויש Mathematical Association באמריקה, שזה יותר של המורים בקולג'ים, זאת אומרת, אנשים שיותר... זה כמו 2 בתי כנסת, זה שאני בו וזה שכף רגלי לא תדרוך בו? אחד שם יותר דגש על מחקר, שאני יותר על הוראת מתמטיקה. אוקיי. פעם בשנה הם עושים כנס ענקי של 5,000 איש, וגם במידה מסוימת שוק העבודה, לא כל אוניברסיטה היא עשירה, ויכולה להזמין את המועמדים להרצאות, באים כולם לשם, מראיינים אותם שם, זה הכנס
שלא מקובל במתמטיקה, 5,000 איש. אוקיי. זה לא כנסים של רופאים. זה פשוט כל מי שיש. כל מי שיש. ויש להם איזה מסורת, או בסוף המאה ה-19, להזמין אדם אחד שייתן 3 הרצאות פלנרי לכולם. כמעט תמיד זה אמריקאים, באמת היו אולי על 10-20 מקרים, לא אמריקאים, פעם אחת הזמינו להרצאות, אותי להרצאות את ההרצאות האלה, היה מאוד מאוד מכובד. עכשיו, בדרך כלל, כשאתה קם להרצאות, מציגים לך כל מיני מתמטיקאים חשובים, וכמובן, אומרים עליך דברים טובים, נכון? הם לא הזמינו אותך כדי להעליב אותך, כן. וכשאתה יודע, האמריקאים גם יודעים, לא כמו הישראלים הקמצנים, הם יודעים לברוח. כן, אגב, אני מעדיף את הגישה הישראלית בעניין הזה, כן. אבל תשמע, ישבתי שם בכיסא, אני עומד להרצות, עולה מתמטיקאי נורא נורא חשוב, שהוא חבר שלי. הוא אומר משהו שהצמיד אותי לכיסא. ואז הוא אומר, ואלכס תמיד עושה בדברים הכי טרנדים במתמטיקה. זה מחמאה או לא? לא, אתה יודע, כלומר, אם זה אומר שאתה יודע לזהות מה הדבר החם עכשיו, אז... אני הרגשתי שזה קצת אומר, הוא רץ אחרי... הוא רץ אחרי מה ש... כן. אבל הוא קצת סטנדאפ קומדי, הוא רוצה את הנשימה, ואז הוא אומר, הוא לא עוסק בהם בגלל שהם הכי חמים במתמטיקה, כשהוא מתחיל לעסוק בהם, הוא הופכים להיות הכי חמים. אז כמובן שזה הפרזה מעל ומעבר, אבל זה נכון שהיה לי משהו, ואז תראה פתאום אנחנו סוגרים את המעגל עם הפוליטיקה, שאני באמת חושב שיש לי מנהיגות מתמטית. זאת אומרת, כשנתפס לנושא, אני יודע לפתח אותו, לבנות אותו, להקים תלמידים שיעסקו בו, להשפיע על אחרים שיעסקו בו, אז נושאים שעניינו אותי, לאט לאט הפכו להיות נושאים שעניינו רבים. שעניינו רבים. כן, רבים יחסית למתמטיקה. ובחינה זאת באמת מאוד הצלחתי. 3. הצלחתי, כלומר עכשיו הדבר הזה לא מפריע לך שזה כן, כמעט הייתי אומר אפילו, זה עוזר לך קצת, אפילו שאתה כבר כאילו נכבד, ואז אם אתה מכריז שכיוון מסוים טוב, אז אנשים מושפעים מזה יותר, ומאחר ולפעמים, אבל בכנות, אני מרגיש דאון אי, זאת אומרת, מבחינת היכולת, אני לא יכול להתרכז, הייתי יושב בלילות מתחת לפלורסנט, שעות, 2 בלילה, 3 בלילה, ועובד, היום זה כבר יותר קשה. אז אני אוסיף שאלה אחרונה, לשאלה האחרונה, אני אחבר פשוט את המתמטיקה לעניין הציבורי. אנחנו צריכים להיות מודאגים ממצב המדע הישראלי, או שהכל בסדר? קודם כל, אני לא יודע אם הציבור יודע, אם אתה יודע, שישראל היא מעצמה מתמטית. עכשיו, אפשר להכיר את זה, זה לא שאני אומר, בכנס, באיגוד הבינלאומי למתמטיקה, יש חברויות לפי דרגות, בין 1 ל-5. בדרגה 5 יש רק 10 מדינות. והדירוג נקבע לפי איכות וכמות המחקר המתמטי. כן. עכשיו, מי נמצא ב-10? זה ה-G7, רוסיה, סין וישראל. ישראל לא בגלל הכמות, אתה יכול להבין. כן. ישראל היא ממש מעצמה מתמטית, וזה גם לאורך השנים. באוניברסיטה העברית, אגב, היא גם כן מקום נהדר, ובייצמן, באוניברסיטת תל אביב, ממש מוסדות עילית מובילים. ויש לנו תלמידים שממשיכים את זה. עכשיו יש משבר מסוים עכשיו, המשבר הפוליטי שגורם גם לעזיבה מהארץ, זה משבר מאוד כואב מאוד, הוא גם פוגע במתמטיקה, מקווה שזה משבר זמני שהוא ייפטר. אז מתמטיקה, אני חושב, מצבנו טוב. אני רוצה להדגיש 2 דברים. 1, מתמטיקה יכולה לשרוד גם בלי תקציבים. זה לא... ב', אני רוצה שנבחין במה אני אומר. אתה יודע, שעושים מלחמות, יש מלחמות בין צבאות, יש מלחמות בין דוד לגוליית. דוד גוליית זה אומר שכל צבא בוחר את הנציג האחד שלו, כן. אז אם במלחמת דוד וגוליית, אנחנו מצטיינים, כלומר בשכבה. אנחנו מייצרים עדיין מספיק מעולים כדי שנוכל את הנציג האחד שלנו לשלוח לאולימפיאדה והוא יגיע במקום מכובד. נכון. כן. אבל, עכשיו אני לא אומר זה שחושב שכולם צריכים להיות מוקלטים. לא, בסדר, כן. אבל אני חושב שהשוק והחברה, צריכים 20%. ואנחנו לא שם. שם יש בעיה בירידה גדולה. אנחנו מרגישים את זה גם באוניברסיטה, אנשים שמגיעים מחנה פחות טובה. מה זה, הסוציולוגיה שלנו, מערכת החינוך שלנו, איפה פה הבעיה? תראה, אני קודם כל
אני לא אוהב לבוא בהאשמות. קודם כל בעיה שיש היום המון מדעים מסקרנים וחשובים. כשאני הייתי ילד, מה למדנו? מתמטיקה, אנגלית, קצת פה, קצת שם, היום יש לך מקצועות, לומדים פסיכולוגיה בתיכון ולומדים זה, אני אגיד, זה לא חשוב, הכל חשוב. נכון? והילדים רוצים גם לעשות יום בשבוע התנדבויות, ויום בזה, ויום בזה. עכשיו בסוף, עם 5 יחידות, במקום שילמדו, אני לא זוכר כמה למדו בזמני, למדו לפחות 5 שעות בשבוע, אם לא 6 או 7, יורדים ל4, זה נשמע כאילו, מילא, זה למדו 4 שעות, ותמיד... אז הם יודעים פחות מתמטיקה. ההכנה של התלמידים שמגיעים היא פחות טובה. עכשיו, אני לא אגיד לך שזה טרגדיה, אבל יש בכל אופן ירידה מסוימת, קשה יותר, גם כאן זה כן קצת תקציבים, קשה יותר להחזיק מה שפעם קראו במסלול מואץ, מסלול מצטיינים. כן. עכשיו זה קשה, זה לא תקציבית, היה בעיה שלפעמים הדור היום הוא יותר תכלס. אתה הולך למסלול המצטיינים, הציונים שלך יורדים. שאתה בקרב מסלול מצטיינים. כן. עכשיו, מעסיק פוטנציאלי לא תמיד יודע לשכלל את זה ולהבין ש70 במסלול מצטיינים זה יותר מ90 במסלול רגיל. אז זה, אבל בוא נאמר, המשבר שלנו במתמטיקה, אני אומר ברמת העילית, ברמת הזה, הוא לא גדול. המשבר שלנו הוא בלימודים התיכוניים, ששם אני חושב שאין מספיק, היה תקופה שהיו כמה שרי חינוך ששמו על זה הרבה דגש, זה קצת הצליח, אני הייתה מעורב בזה, שהייתי נשיא ישראל למתמטיקה, אז אחוזי 5 יחידות עלו, וזה דבר שצריך לשמר אותו, אבל בסך הכל מצבנו, שוב אני מדגיש, מה שאני מנסה לחדד פה זה את השאלה, האם אנחנו צריכים לעבוד כדי לשפר את מערכת החינוך שלנו, ואז נגיע למקום שאנחנו רוצים, או שהבעיה שלנו בכלל בעיה חברתית פוליטית, וכל עוד המצב בארץ יהיה כפי שהוא, יהיה לנו קשה בכלל להחזיק פה את המצטיינים, ולקדם פה את המצטיינים. תראה, יש לנו כל כך הרבה מצטיינים, ורובם חוזרים לארץ. אני לא אוהב את הבכי על זה נכון, עכשיו יש תקופה של 2 משברית, אני לא מרגיש. כן. גם פה מגזימים, אני לא רוצה להיכנס לך כל מיני ידיעות בעיתון, שעברו פה אנשים. העובדה שעדיין רוב הדוקטורנטים שיוצאים מפה בסוף, המצטיינים רוצים לחזור, זה נס קנוי. באמת נס, אתה מבין? תחשוב, אנשים יכולים לקבל משרות עם משכורות בסדרי גודל יותר גבוהים, להיות במרכזי המחקר הכי טובים בעולם, והם באים וחוזרים לארץ. יש בזה ציונות אדירה. נכון שיש לנו עכשיו משבר בנושא הזה, אני לא מתכחש, אני לא מנסה להרגיל. לא, בסדר, בשנתיים 3 האחרונות זה בעיה. אתה בעצם מתייחס אליהן כאל חריג ולא כאל הנורמה החדשה. נכון, אני לא חושב שזה, אני חושב שזה ייפטר. אוקיי. אתה אדם אופטימי, כן. תראה, גם יש לנו יתרון אחד גדול במתמטיקה, אני מדגיש זה מתמטיקה, אני לא רוצה להגיד שזה גם במדעים האחרים, בטח לא בזה. החברה, יש משהו בתרבות היהודית שמאוד מעריך מתמטיקה. מתמטיקה באיזשהו מקום זה התלמוד החילוני. זה מסורת יהודית לעסוק בנושאים רק לשם ההנאה אינטלקטואלית. גפן. כמו התלמוד שהוא good for nothing. יהודים עסקו בביצה שנולדה ביום טוב, האם היא ראויה למאכל או לא ראויה למאכל, כשהם לא ראו בחיים תרנגולת, נכון? זאת אומרת, הם עוסקים בעצם לימוד הזה בתור יצירה אינטלקטואלית, אני חושב שבתרבות היהודית זה חזק. זה לא מקרה שהיהודים הם מככבים בעולם במתמטיקה כל השנים, זה קצת יורד, כן, יש הודים, יש סינים, יש בעולם עוד אנשים. לפעמים אנחנו שוכחים את זה. אבל האנשים האלה התקרבו לתרבות המערבית ונכנסו למסלולים האלה. בכל אופן, להצטיינות יהודית פה, להצטיינות ישראלית, אני חושב שהיא קשורה למסורת הזאת. וברמות הגבוהות להצטיינות, אני לא חושב שמערכת החינוך היא כל כך משמעותית, לא נעים לי להגיד את זה כלפי המורים השותפים. אבל חברה מודרנית לא יכולה להסתפק שכבת מצטיינים דקיקה. נכון, אני לא יודע כמה, הייתי זורק, אני צריכים לחתור ש20% מהתלמידים נניח יעשו 5 יחידות מתמטיקה, שיש לנו מהנדסים, כלכלנים, וגם רופאים שיודעים לנתח דאטה. אז לכן, אני אופטימי, אנחנו...
כן. מי שהקשיב לשיחתנו עד עכשיו ולא הבין שאתה אופטימי, כנראה שלא היה מרוכז בשיחה. לא תצליחו לדכא אותי. לא. אני מקווה שאני לא עיוור. כשאני רואה בעיה, אני כן יכולה להתמודד איתה. אבל בגדול אנחנו קצת מתחתכים את עצמנו לשווא. אלכס לובוצקי, תודה רבה. תודה רבה לך. הכיפות והשועל, בספר שנקרא מתמטיקה, שירה ויופי, ספר על מתמטיקה ועל שירה, של רון אהרוני, פרופסור רון אהרוני. בספר הזה, בהוצאת הקיבוץ המאוחד, מצוטט שיר של ג'ון דן. דן הוא משורר אנגלי בן המאה ה-16. השיר הזה של ג'ון דן זה השיר שנקרא עכשיו כשיר הסיום שלנו. אם שתיים הן, הלא עדה, הן שתי זרועות של מחוגה. זרוע נשמתך קבועה, החגה כששלי נעה, ואף כי במרכז תשב כשהאחרת נודדה, תגחן לשמוע פעם לב, תקום כששבה אחותה. כך תהי לי, זה היכול רק אלכסון להינתות, עושה את עיגולי עגול, חוזר למקום ההתחלות. עד כאן ג'ון דן, אמרנו מתוך הספר מתמטיקה, שירה ויופי של פרופסור רון אהרוני. תודה לעורכת יעל לוינובסקי, תודה למפיקה רות אלת כהן, תודה לדולב אזולאי מאתר עברית. סדרת ההסכתים הכיפות והשועל נעשית בשיתוף עברית, אתר התוכן הספרותי הגדול בישראל, המציע לקרוא בכל דרך ספרים דיגיטליים, קוליים ומודפסים. אל תשכחו, זה כבר מילות סיום, אתם יודעים, אם נמאס לכם, דלגו לפודקאסט הבא. אבל אל תשכחו לבקר באתר שלנו, אל תשכחו לשים לב לספרים של הכיפות והשועל. אם עוד לא קראתם את הצד האפל של היופי והכיעור, אם עוד לא קראתם את רוזה, הביוגרפיה היפה של אישה מאוד מיוחדת, אם עוד לא שמעתם שהוצאנו ספר חדש של עזר גת, התיאוריה של המלחמה, זה הספר החדש ביותר של הכיפות והשועל, ספר קטן שכדאי לקרוא, איך מנהלים מערכה ואיך יודעים מי ניצח. שאלה שמטרידה אותנו, אתם יודעים. kipshu.com, kipshu.com, זה המקום שבו תמצאו את כל השפע הזה וגם את כל שאר הדברים האחרים שאנחנו עושים. יום טוב, שבוע טוב, חודש טוב, חורף טוב, להשתמע בקרוב.